אוקיי. אז היום אנחנו נעביר איזשהו וורקשופ אונליין על וואפאק. יש המון המון חומר, הכנתי לכם הרבה הרבה חומר, יהיה מעניין, אז תהיו מרוכזים. אז על מה אנחנו נדבר היום? אנחנו נדבר בכלל על למה אני צריך את וואפאק, מה זה וואפאק, איך הוא הגיע לעולם, וזה בעצם יהיה חלק מאוד מעניין, כי זה מתאים לשני סוגים של מפתחים. גם מפתחים מתחילים שהגיעו עכשיו לתחום, ובכלל לא יודעים למה הם צריכים את וואפאק, ומאחורי הקלעים, React Create-Up, Angular, Vue.js, או לא משנה איזה אפליקציה תרימו, אתם משתמשים מאחורי הקלעים בוואפאק, אז זה גם לחלק הזה, וגם אנשים שכבר הרבה שנים בתחום ומתעסקים, וכן מכירים את וואפאק, עדיין לא מכירים את כל ההיסטוריה, אז זה בעצם איזשהו אפשרות לתת לכם את כל המראה על ההיסטוריה, מאיפה התחיל התחום, ואיך הגענו למצב שאנחנו צריכים את וואפאק. בחלק השני אנחנו נדבר על ממש לייב קוד, אני אראה לכם איך אנחנו מתקינים את וואפאק, אנחנו נרד לרזולוציות קטנות ובקונפיג, ממש נקנפג מאפס את כל האפליקציה ביחד. וגם בחלק הזה אני אגע בנקודות החשובות, כמובן שיש הרבה קונפיגורציות, אבל אנחנו נגע בנקודות המאוד חשובות. אנחנו נתקין אחרי זה גם סביבה של ריאקט, אני בחרתי בריאקט, אבל זה יתאים לכל אפליקציה, זאת אומרת זה יכול להיות גם אנגולר או גם ויו, כל אחד עם משהו מתכנת. אבל אנחנו ממש נתקין את בבל, נדבר על בבל, נתקין טייפסקריפט, נתקין CSS בפרויקט משלנו, ממש נבנה כמו Create React App, ממש פה לייב בלייב קודינג. אחר כך אני אעבור לפרפורמנס, אנחנו נדבר על טרי שייקינג, זה נושא שהוא קצת יותר מתקדם, אבל עם כל האינטרו אנחנו נגיע ואנחנו נגיע אליו מוכנים. טרי שייקינג זה עוד כלי של וואפאק, וגם פה אני מבטיח לכם שיש איזה נקודה או שתיים למי שכן מכיר את טרי שייקינג, מעניינת שיכולה בעצם להראות לכם שלפעמים אנחנו מפספסים את רישייקינג בפרויקטים שלנו ביום-יום, באיזשהו נקודה שאני אראה. ואחר כך אנחנו נלך לשלב של אי-פרפורמנס. אנחנו בעצם, אני אסביר לכם איך לשפר את הביצועים משמעותית עם וואפאק ברנטיים, לא בבילטיים. וואפאק בדרך כלל מוכר ככלי שיותר משתמשים בו בבילטיים, אני אראה איך אפשר ברנטיים לשפר את הביצועים באמצעות וואפאק. אז בואו נתחיל. בקצרה, אני לידור אביטן, אני מפתח בנילסן JavaScript, אני לוקח חלק ב-Node.js Foundation, ובכלל באופן סורס, אני מאוד מאוד מתחבר לאופן סורס, אני נמצא בטוויטר בשם לידור אביטן, אם יש לכם שאלות או דברים, אתם יכולים לדבר איתי שם, וכמובן בוואטסאפ או בכל מקום אחר. בואו נתחיל, חבל הזמן. אז למה אני צריך את וואפאק? מה זה הכלי הזה ומה הוא עוזר לי בחיים? אז JavaScript זה רק סקריפט, ומה זה אומר? זה בעצם מאוד מעניין, כי בתור שפה מודרנית, JavaScript מגיעה לעולם, והיא מגיעה בלי שום מודול סיסטם. זאת אומרת, אין לי אפשרות בתוך JavaScript, by default, להביא מודולים, ליטון מודולים לתוך הסקריפט שלי, זאת אומרת, dependency. בשפות אחרות אני כן יכול לקחת dependencies אחרים, קבצים אחרים, ולהכניס אותם לתוך הקוד שלי ולהשתמש בהם. ב-JavaScript זה לא מגיע בלתיים. ואני אשים פה נקודה לכל מי שמתחכם קצת ככה עם ESM ועם אימפורט, זה לא חלק מ-JavaScript, רק לאחרונה זה נכנס בספציפיקציה, אבל עדיין זה לא קיים וזה לא הגיע עם JavaScript, וככה התחילה ההיסטוריה. והדרך היחידה שלי בעצם ליטון JavaScript בדפדפן, בעולם של הבראוזר, זה להשתמש בתגיד סקריפט וממש לרשום או אינליין סקריפט כמו בצד שמאל או כמו בצד ימין, ללכת לאקסטרנל פייל וממש ליטון אותו מבחוץ. עכשיו, הדבר הזה נחמד ומגניב בעבר באפליקציות שהיו טוענים איזה שניים או שלושה JavaScript, אבל זה לא סקייל. אנחנו מדברים היום על אפליקציות של 50 מודולים, 100 מודולים, ואם אנחנו מסתכלים על נטפליקס, פייסבוק וכל האפליקציות הגדולות, זה יכול להיות 30,000 מודולים בשביל לטעון את האפליקציה שלהם. עכשיו, אנחנו נכנסים מהר מאוד לבעיה שהדפדפנים שלנו מסוגלים לטעון 8 עד 6 בקשות רשת במקביל. זה אומר שבעצם אם יהיו לי 50 מודולים, כשאני אומר מודולים, למשל אם אני משתמש בלודש, אני משתמש בריאקט, אני משתמש בספריות, זה מודולים, זה JavaScript שניתן. אם אני אלך וישים את כולם בתגיות סקריפט ממש ככה, אני מהר מאוד יגיע לאיזשהו צוואר בקבוק, בגלל שהדפדפן שלי לא מסוגל להריץ במקביל כל כך הרבה בקשות רשת, וגם אם אני אשתמש ב-HTTP2, זה עדיין לא יגיע לעשרות אלפים, זה אולי 20 או 30 בקשות במקביל. ואת האפשרות השנייה שאני יכול לעשות זה פשוט לכתוב את כל הג'אבאסקריפט שלי בפייל אחד, וכן, אני מדבר פה על ההיסטוריה, כן? זה דברים שהיו עושים בעבר. יכלתי לכתוב את כל הג'אבאסקריפט שלי בפייל אחד, אבל מהר מאוד הפייל נהיה מאוד גדול, זה לא קריב, אני לא יכול לתחזק את הקוד הזה. אז פתרונות, כמובן בעולם הווב תמיד אנחנו מחפשים פתרונות. איפיז, אז למי שלא מכיר איפיז, זה immediately invoked function expression, אבל מה שזה אומר בשפה יותר ברורה,
אנחנו מנצלים פה בעצם פיצ'ר של JavaScript. ומי שמכיר ב-JavaScript, כדי ליצור למשתנים איזושהי סביבה שהיא לא נפגעת מעולם החיצון, אני פשוט עוטף אותם בפונקציה. כאשר אני עוטף בפונקציה את המשתנים, אני מגיע למצב שלמשל, כמו בדוגמה פה, ה-local variable למעלה, הוא לא פוגע ב-local variable בתוך הפונקציה. ומהר מאוד אנשים ניצלו את היכולת הזאת בשביל לפתור את הבעיה שדיברנו עליה מקודם. מה הכוונה? אני אסביר את זה. אז אנשים ממש התחילו, הם רצו לכתוב בעצם במודולים, לכתוב את ה-JavaScript שלהם בקבצים קטנים, למשל חלק של אפליקיישן, חלק של איזשהו סרוויס, והם עטפו את זה פשוט ב-EFIS כדי ליצור את הסביבת משתנים שהיא לא תיפגע מאף קובץ, ואז הם השתמשו בכלים שנקראו task runner. לפני שוואפק הגיח לעולם, היו כלים שנקראו כמו make, gulp, grunt וברוקולי וכדומה, ומה שכלים האלה עשו, הם לא היו חכמים, היו כלים מאוד טיפשיים. הם פשוט עשו משימות, הם לקחו את כל הג'אבסקריפט שעטוף ב-EFIS, שככה אני מוגן בעצם להתנגש עם המשתנים, וחיברו את זה בסוף לקובץ אחד, לבנדל אחד. בעצם פתרנו פה שתי בעיות. אני לא מוגבל בבקשות רשת, כי אני כותב במלא פיילים קטנים, אבל בסוף זה מתחבר לפייל אחד, ובזכות ה-EFIS אני עוטף את הקוד שלי בפונקציות, אז אני גם לא מפחד לחבר את הקבצים, אין לי פחד. אז באמת התחלנו לראות ממש הרבה אפליקציות, אני יכול להגיד לכם שלפני 4 שנים או 5 שנים זה היה מאוד נפוץ, ושכתבו את Angular.js, זאת אומרת Angular 1, אנחנו ממש השתמשנו בטאסק ראנרים וככה זה עבד. אבל מהר מאוד הבנו שיש עם זה בעיה. בכל פעם שהייתי משנה איזשהו שורת קוד, הטאסק ראנרים היו הולכים ומריצים את כל הדברים האלה מההתחלה, הם היו ממש הולכים ומריצים את כל הטאסקים, מחברים את כל הקבצים, וככל שהאפליקציה שלי גדלה, זה נהיה ממש ממש, רגע, אני רואה פה שאלה, כבר לא משתמשים בגרנד וגלפ. אז מישהו שאל אם לא משתמשים יותר בגרנד וגלפ, תיאורטית אפשר להשתמש, אבל לא משתמשים, יותר נפוץ להשתמש בוואפק, אנחנו תכף נבין את הבעיות ואת הפתרונות. אז כמו שאני אומר, יש בעיה עם גלפ, מה הבעיה של גלפ וגרנד וכל הטאסק ראנרים האלה? זה שכל שינוי הם היו הולכים ומריצים את כל הטאסקים שלי מההתחלה, וזה לקח זמן. עוד בעיה שהייתה עם הטאסק ראנרים האלה, זה שהם לא ידעו לנקות קוד מת. זאת אומרת, בגלל שהם לא באמת הכירו את הקוד שלי, הם פשוט הלכו וחיברו אותו, הם לא ידעו להגיד באיזה קוד כל קובץ משתמש. אז למשל, אם הייתי צריך להשתמש בלודש, הייתי מקבל את כל לודש לתוך הפרויקט שלי בבנדל סייז. זאת אומרת, הבנדל היה הולך וגודל. כל תוספת של דיפנדנסי הייתי צריך להביא את הכל, והבנדל היה הולך וגודל. עוד בעיה שקרתה לי עם הכלים האלה, זה שאני בעצמי צריך לנהל את ה-dependencies order. זאת אומרת, אתם מכירים JavaScript, ואתם מבינים שאם אני רוצה להשתמש ב-React, כנראה שאני צריך לשים אותו מעל הקוד שלי, ואם אני רוצה להשתמש ב-jQuery, אז אני חייב לשים אותו מעל הקוד שלי, ויצא מצב שאני בעצמי בטאסק ראנרים האלה, הייתי צריך להגדיר מה ה-order של כל פייל. הייתי צריך להגיד, תקמפל קודם כל ל-jQuery, אחר כך את React, ואחר כך את הקבצים שלי. זה לא היה נוח ולא היה אפשר לעבוד ככה, Node.js, אני חושב שזה אחד המהפכות של JavaScript בכלל בעולם, מה שהפך אותה לכזאת היא פופולרית ומודרנית. אז באמת אי שם ב-2009, בחור בשם ריין דו, החליט שהוא כותב runtime ב-C++, שנקרא Node.js. הוא בעצם לקח את המנוע של Chrome V8 והכניס אותו לתוך ה-runtime, שני הדברים האלה כתובים ב-C++, ומה שזה מאפשר לנו בעצם זה לכתוב JavaScript, ולהגיע למקומות קצת יותר רחבים מהדפדפן. בעצם ב-Node.js אני יכול להגיע ל-hardware, לחומרה, וכדומה. בדרך כלל משתמשים בזה בעצם לבקאנד, לסרבר סייד ב-Node.js, אבל מהר מאוד ריינדו הבין שיש לו בעיה. הרי הסברנו עד עכשיו שלג'אבסקריפט אין מודול סיסטם מובנה, והוא לא נמצא בסביבת הדפדפן, אז הוא לא יכול לטעון את הג'אבסקריפט שלו. זאת אומרת, איך הוא יכול לטעון ג'אבסקריפט אם הוא לא בדפדפן? אז מפה נולד ה-Common.js, שזה הפורמט מודול, המודול פורמט הראשון, וזה נראה ככה. זאת אומרת, ב-Node.js, בשביל לטעון dependencies, אז אני משתמש ב-require, זה הפונקציה, ובמודולוג export כדי להחצין החוצה. וזה בעצם, נראה שזה פתר את הכל, ובאמת אנשים התחילו להשתמש, ויכלנו לשתף ככה קוד, אנשים היו מעבירים איזשהו פיסת קוד ככה עטופה במודול export, וכל אחד יכל לעשות require ולהשתמש בזה, ובאמת התחילה המהפכה, ובעולם ה-Node.js יש לנו מודול סיסטם. הבעיה עם הקוד הזה, עם Common.js, זה שאני לא יכול להריץ אותו בבראוזר. ואנחנו כותבים לבראוזר, אנחנו רוצים לפתח בפרונטנד, ואני לא יכול להשתמש ב-Common.js. אז נקודה קטנה לפני שנמשיך על הפתרונות, אני רוצה קצת להסביר מה זה מודול פורמטס ומה זה מודול לודרס. אתם תראו Common.js, AMD, UMD, וזה לפעמים עושה קצת בלגן לאנשים והם לא מכירים את זה, אז הייתי רוצה לעצור ולהסביר. אז מודול פורמטס זה בעצם רק הסינטקס
ואיך אני, איך המודול אמור להיראות. זאת אומרת, כמו שלמשל ראינו פה, require, זה בעצם להביא, מודול export זה להחצין, אז הסינטקס הזה נקרא common.js. ובמקרה הזה, למשל node.js מממש את זה. אז יש לנו עוד סינטקסים, למשל פה AMD, UMD, אז ככה נראה AMD, הוא שונה מ-common.js, כמו שאתם רואים, משתמשים ב-define, dependencies במערך, ככה אני בעצם אומר לו מה הפסים, והוא מעביר אותם לתוך הפונקציה. אז זה מודול פורמטס. מודול לודרס זה בעצם אימפלמנטציה, זה בעצם ספריות שאני יכול להריץ בדפדפן כדי להריץ מודולים בעולם הפרונטן. אז התחילו לראות כל מיני מודול לודרס כמו require.js, system.js, require יכל להריץ AMD, system.js יכל להריץ AMD ו-common.js וכאלה. אבל גם אם המודול לודרס התחילו בעיות, אפילו שהמודול לודרס האלה נתנו לי להשתמש בעצם ב- לעשות import ולעשות require או מה שאני רוצה בדפדפן, הדברים האלה הם too lazy. מה הכוונה? הם קוראים ב-runtime. זאת אומרת, אני שולח לפרודקשן את הקוד שלי עם קוד כזה, שנראה ככה, תביא ככה, תביא את הקובץ הזה ותביא את הקובץ הזה, וכל זה היה קורה ממש. ברגע שהיוזר נכנס לאפליקציה שלנו, הוא צריך ללכת ולחפש את ה-dependencies. זה לוקח המון המון זמן בזמן ריצה, וגם מהסיבה שהוא לא באמת עובר על הקוד, הוא לא יודע איזה קוד יש לנו, אני רק אומר לו להשתמש ב-dependencies. אז הוא עדיין לא יכול לעשות re-shaking, ואני מביא לעצמי את כל הקוד לתוך ה... זאת אומרת, אני צריך לטעון את כל לודש, אני צריך לטעון את כל React או כל ספרייה אחרת בשביל להשתמש בה. וזה לא סטנדרט. ראיתם, דיברנו על... הייתי צריך להסביר לכם מה זה AMD, UMD, Common.js, זה לא סטנדרט, ואנחנו רוצים סטנדרט. אז ESM זה ECMAScript Model, זה משהו שאתם בטח מכירים, אתם משתמשים בזה ביום-יום, אבל הדבר הזה הוא בעצם הסטנדרט של JavaScript למודול סיסטם. וכשאמרתי שג'אבסקריפט לא מגיע עם מודול סיסטם, זה בגלל ש-ESM זה בעצם הספסיפיקציה של מודולים. אבל מה שמעניין שאת ההזכור ל-ESM בפעם הראשונה, אפשר למצוא כבר בשנת 98. בשנת 98 כבר חשבו על המודול סיסטם הזה, אבל הוא פשוט לא היה קיים, לא הצליחו לממש אותו, והוא לא היה ממומש באף דפדפן. עוד משהו שאני רוצה להגיד על זה, שזה לא ESX מודול, זה לא קשור ל-ECMAScript 6, וזה לא נכנס עם ECMAScript 6, זה אומנם כן נכנס לדפדפנים לאחרונה, אבל זה בעצם מה שחשוב להשתבינו, שזה ספסיפיקציה שמגדירה סטנדרט על איך מודולים צריכים להתנהג בג'אבסקריפט. אבל זה נשמע שבעצם יש לי פתרון ואני יכול להשתמש בזה, כי באמת דפדפנים הם יכולים להריץ את ה-ESM מודולס, אבל גם עם זה יש לי בעיה, בדיוק את אותו הבעיה של המודול לודרס, כי זה קורה ברנטיים. אם ברנטיים אני אתחיל לעשות אימפורט ואימפורט ואימפורט, אני עדיין נתקע במצב שהכל יעבוד לי לאט, זאת אומרת, זה לא פרפורמנס, זה לא טוב לביצועים, ואני לא יכול לעשות re-shaking, זה גם ב-MDN רשום, אתם יכולים לראות, אין לי אפשרות לעשות אנליזיה על הקוד, כי זה קורה ברנטיים. אז מה אני צריך לעשות, אחרי שהבנו את כל הבעיות שקיימות בפרונטן, אני צריך להשתמש ב-Webpack. פה בעצם הגיעה הסיבה והצורך להשתמש ב-Webpack. אז מה זה Webpack? בשפה שלו זה מודול בנדלר, אבל מה זה אומר בשפה יותר פשוטה? זה אומר שאני יכול לקחת כל מודול פורמט, UMD, AMD, Common.js, ESM, כל דבר אחר, ופשוט לייצר קוד שכל דפדפן יוכל לקרוא אותו, גם אם הוא תומך וגם אם הוא לא תומך, והוא נותן לי גם את הכלים של tree-shaking, הוא עושה את הכל בבילטיים, הוא עושה אופטימיזציות, ונותן לי לכתוב קוד שהוא הרבה הרבה יותר יעיל לפרונטן. עוד משהו שוויבפק נותן לי, הוא מאפשר לי לנהל את כל התלויות שלי, CSS, JavaScript, אימג'ים, כל הדברים... אני מנהל במקום אחד, ואנחנו תכף נראה איך זה קורה. והחלק האחרון שלו זה הקוד ספליטינג, שמאפשר לנו להגיד איזה קוד אנחנו רוצים, באיזה חלק אנחנו רוצים, מתי ליטון אותו ומתי לא ליטון אותו. וזה דברים שאנחנו לא יכולנו לעשות עד שוויבפק הגיע. אוקיי, אז זו הסיבה שאני צריך את וויבפק, ומפה אנחנו נמשיך קדימה ללייב קודינג, ונתחיל לראות איך אני מקנפג את וויבפק, איך אני עובד איתו ואיך אני משתמש. אז אני רק מזכיר לכם שגם בחלק הזה הצ'אט שלי פתוח בצד שמאל, ואני רואה, אם יהיו לכם שאלות, פה זה החלק היותר מעניין, אנחנו ממש נתחיל לכתוב קוד. אז בחרתי לעשות את זה בלייב קודינג, ולא לקחת שום ספרייה ולא להתקין שום דבר, כי גם אם יהיו בעיות הייתי רוצה שנפתור אותם ביחד ונראה אותם, ונראה דברים שהם common, כל מיני אירורים שהם common. אז מה אני עושה בשביל להשתמש בוויבפק? אז בואו נכתוב קודם כל את הסקריפט שלנו. אז כמובן שנכתוב את זה ב-ESM modules, ובואו נתחיל פה, נשים איזשהו dependencies, כי כל הרצון שלנו זה בעצם לראות איך אני מביא תלויות בתוך JavaScript, אז נרשום איזשהו dependency ל-JS.
dependency. אני אעשה פה איזשהו export לאיזשהו פונקציית util כזאת שמחשבת את ה x ועוד y. אוקיי? ונשתמש בזה בתוך ה-index.js שלי. console.log שם ואני אעשה פה נקרא לפונקציה הזאת עם 1 ו-2. אוקיי, אז את הקוד הזה אני משתמש פה בעצם ב-ESM modules. תיאורטית אני יכול להריץ אותו בדפדפן, כי היום הדפדפנים חלקם יכולים לעבוד עם זה, אבל לא כל דפדפן ולא כל גרסה של דפדפן יכולה להריץ את זה. אז איך אני מפעיל פה את Webpack וגורם לזה להיות קוד שהוא גם פרפורמנס, והוא גם יכול לעבוד בכל דפדפן. אז מה שאני אעשה, אני אתקין את, אנחנו בתיקייה הזאת נעשה YARN או NPM init, לכל, בשביל להגדיר שהספרייה הזאת הולכת להשתמש ב-NPM או YARN. ואנחנו נקבל את הפאקג' JSON, אוקיי? אז הפאקג' JSON שלי יראה כרגע. ונתקין את Webpack ו-Webpack CLI. אני אשים את זה במינוס D, כי זה בעצם dependencies שהם לדבלופמנט בלבד, אני לא מדלבר אותם לפרודקשן, אז אני שם מינוס D וזה יהיה dev dependencies. אז אני מתקין את Webpack לתוך הפרויקט שלי, ושימו לב שאני לא מקנפג שום דבר, אני עוד לא מגדיר שום קובץ קונפיג, אני רק מתקין את Webpack. ובואו נחכה שנייה או שתיים עד שזה יסיים. אוקיי, אז התקנו את Webpack לתוך הפרויקט שלנו, ואני רוצה להתחיל להשתמש בו. אז אני ארשום פה Webpack, ואני רואה שזה לא עובד. אוקיי, אני לא יכול להפעיל את Webpack אפילו שהתקנתי אותו בספרייה. אז מה אני צריך לעשות? אני הולך לפקט JSON, ויש פה פרופרטי מיוחד שנקרא scripts. עכשיו, מה מיוחד בפרופרטי הזה? שאם אני ארשום פה למשל סקריפט dev, אני ארשום פה echo 3, אוקיי? זה בדיוק אותו סקריפטים שאתם מריצים פה, זה יריץ את זה עדיין בקומנד ליין, רק שהוא ייתן לכם קונטקסט לספרייה שנקראת .bin בנוד מודולס. ב.bin יש לכם את כל ה-executable file שהפקג'ים שלכם חושפים. אני התקנתי פה את Webpack, ואתם יכולים לראות את Webpack ב-Webpack CLI. אז כדי שאני אוכל להריץ את Webpack מתוך הקומנד ליין, ולקבל קונטקסט, אני אכניס את זה לתוך הסקריפט. אז בואו נשים פה Webpack. שימו לב, אני לא מקנפג שום דבר, אני רק קושם Webpack, ואני מתחיל להריץ את YARN DEV, שזה הסקריפט שכתב. אז הוא מריץ את Webpack, אני מקבל פה איזושהי הערה צהובה כזאת, אנחנו תכף נסביר מה הבעיה הזאת אומרת ומה קורה, אבל אני יכול לראות שבדיסט קיבלתי איזשהו קוד מאוד מאוד מוזר, אבל הקוד הזה, אם אני אעתיק אותו, ויקח אותו לדפדפן שלי, ויריץ אותו, אוקיי? אתם יכולים לראות שהקוד הזה עובד, אוקיי? אני מקבל פה את הקונסולוג, אני כתבתי קוד שהוא ב-ESM modules, והוא יכול לעבוד בכל דפדפן, בכל ריצה, בלי שום בעיה. אז פה לא קינפקתי שום דבר, אבל מה זה הערה הצהובה הזאת? אז ב-Webpack 4, רק לצורך עדכון, Webpack 5 כבר בדרך לצאת, והוא מביא את המון חידושים, היום אנחנו נדבר על גרסה 4, שהיא גרסה latest, והיא הגרסה הנפוצה בשוק, אבל בגרסה 4 של Webpack הם הכניסו מוד. מוד זה בעצם האפשרות שלי להגיד ל-Webpack, רוץ בגרסת production, תפעיל את כל האופטימיזציות שאתה יכול, ואני יכול להריץ אותו במוד של none או development, כדי בעצם לראות קוד שהוא יותר קרי. אתם רואים שבמיין בנדל שלי קיבלתי קוד שהוא לא קרי. אז איך אני מגדיר את המוד הזה בצורה הכי פשוטה? פשוט מגיע לפאקט JSON שלי ואומר מוד production, בוא נעשה פה development, נגיד נעשה none, ובוא נכתוב עוד סקריפט של production. אוקיי. שוב, אני רק עושה איזשהו סדר, אני מתחיל מההתחלה, אנחנו נגיע לדברים הרבה יותר מתקדמים, אבל אני פשוט רוצה שכולם יהיו באותו קו. אז בואו נעשה פה פרוד, ונריץ למשל עכשיו את YARN DEV. עכשיו, ה-YARN DEV בעצם מריץ לי את Webpack במצב של development, אני יכול לראות שהקוד שלי הוא קצת יותר קרי. נכון, יש פה קוד שאולי אנחנו עדיין לא מבינים, אבל הקוד הזה הוא הרבה יותר קרי, ואפשר לראות פה את הפונקציה שכתבתי, הנה סם, x, y, זה בדיוק הפונקציה שלי. אז זה הנושא של מוד. עכשיו, מה שמעניין זה איך אני מקנפק את Webpack, כי זה לא מתאים לי שהוא יעשה את הדברים בשבילי, אני רוצה קצת להגדיר דברים, אולי אני רוצה לקרוא לקובץ הזה app.js, ואני רוצה שהבנדל שלי יקראו לו bundle.js ולא main.js, ואני רוצה בעצם לקנפק כל מיני קונפיגורציות ל-Webpack, אז Webpack בעצם by default מביא לי את האפשרות ליצור קובץ שנקרא webpack.config.js, מה שכן, הקובץ הזה, אפשר לשנות לו את השם, אני יכול לפתוח פה איזושהי תיקייה ולקרוא לה conf,
ולשים my.conf.js. זה לא שאני לא יכול, אני יכול לכתוב את הקונפיגים שלי איך שאני רוצה, אבל אז אני אצטרך להגיד ל-Webpack באיזה מקום נמצאים הקונפיגורציות האלה. אז אני מעדיף להשתמש בדיפולט ובקונבנציה של Webpack, ולקרוא לזה Webpack.config.js. מה שהקובץ הזה חושף זה בעצם common.js module, אז אני עושה module.export, וזה איזשהו אובייקט. אז במקרה שלנו, אנחנו החלטנו לשנות את ה-entry point ל-app.js, אז זה נקרא entry, הקונפיגורציה הזאת, וכמובן שכל הקונפיגורציות שאני הולך לכתוב פה נמצאות בדוקומנטציה של Webpack, אבל אנחנו ניגע פה בכל הפרופרטיז שהם חשובים והם עיקריים. אז אני אגדיר לו שהוא יחפש עכשיו מתוך app.js, זה ה-entry point שלי, ואני אגיד לו שאת ה-output שלי, אוקיי? אני אשנה את ה-file name ל-bundle.js, אוקיי? במקום main.js. ושוב, זו הקונפיגורציה הכי פשוטה, אז בואו נמחק את הדיסט, ונריץ את ה-yarn-dev, ונראה שזה עובד. אוקיי? אז אנחנו יכולים לראות שזה עובד, וככה אני בעצם יכול לקונפג את ה-Webpack שלי לפי מה שאני צריך. אבל בואו נתקדם. יש לנו בעצם Webpack מותקן, אנחנו יודעים איך לעשות build, אנחנו יודעים איך לקונפג את הדברים בצורה הכי פשוטה, אבל בעצם בסופו של דבר מה שאני רוצה לעשות עם Webpack, אני רוצה לפתח אפליקציות, אני רוצה לפתח בעצם אתרים. אז בצורה הכי נאיבית, איך הייתי גורם לזה להריץ את האפליקציה, איך הייתי רוצה להריץ את הקוד הזה, הייתי פשוט מייצר פה איזשהו public folder, אוקיי? והייתי שם פה איזשהו אינדקס HTML, אני אצור פה קובץ HTML, והייתי, לא יודע, נשים פה איזשהו H1, hello, אוקיי? ואני אתן את הסקריפט, ובגלל שאני יודע שאני מקמפל אותו לתיקיית דיסט, אז אני יכול פשוט לטעון אותו משם, אוקיי? אני אעשה SRC שווה דיסט, וילך לבנדל, אוקיי? ואני פשוט יכול להריץ את הפאבליק הזה, אוקיי? אני פשוט יכול לעשות ריבל אין פיינדר, להריץ את הפאבליק הזה, והאפליקציה שלי עובדת, הקוד שלי גם רץ, יש לי פה קונסולוג, והכל מגיע. אבל כמובן שזה לא נוח לעבוד ככה, כי אם אני אלך וישנה את הקוד שלי, אני אגיד לו 5 + 2, אוקיי? אז אני אלך לפה, וזה לא ישנה שום דבר, כי שום דבר לא יתקמפל, אני קורא את הבילד, אוקיי, אני, מה שקורה פה זה שאני קורא מהבילד, מהבנדל, ואני כל פעם צריך לקמפל בשביל שזה יתעדכן. אז פה נשאלת השאלה, איך אני גורם ל-Webpack להזין לשינויים ולתת, לשרת לי את ה-HTML הזה. אז בשביל זה אנחנו מתקינים משהו אופישיאל של Webpack שנקרא Webpack, יעמד, Webpack Dev Server. אוקיי? זה גם במינוס D כי זה Dev Dependency. והתפקיד של Webpack Dev Server זה בדיוק לפתור את הבעיה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות. הוא בעצם יכול לשרת לי build בזמן אמת, לעקוב אחרי שינויים ולהתקן כל פעם את הדפדפן שלי בשינוי הזה. אז בואו נראה איך אני מגדיר את זה. אז אחרי שהתקנתי את ה-Webpack Dev Server, אני הולך לפקד JSON שלי ואני אוסיף סקריפט חדש. נקרא לסקריפט הזה Server, אוקיי? בואו נשתמש ב-Webpack Dev Server. אז שוב, כמובן שב-Node Modules הוא יהיה executable file פה, אני יכול לראות אותו, בגלל זה אני יכול להשתמש בו פה. ובואו נריץ את זה. אני לא קינפקתי את שום דבר, בואו נריץ ונתקדם עם זה. אז אני מריץ את yarn serve, רק יש לי פה טייפו, אני מריץ את yarn serve, ואני יכול לראות ש-Webpack מקמפל את זה הפעם, הוא מריץ איתו פה עוד כמה קבצים שהוא עושה בשביל ה-Live Reloading, אני יכול לראות פה את ה-Dependencies שלי ואת App.js, אני יכול לראות את הקבצים שלי, ואני יכול לראות שהוא מריץ את האפליקציה שלי על איזשהו שרת לוקלי בפורט 8080. מה עוד אני יכול לראות פה? מה אומר הדבר הזה? מה זה Webpack Output From Server? אז מה שבעצם הדבר הזה אומר לי, זה ש-Webpack כל פעם, בנוסף לזה שהוא משרת בסרבר הזה אסטים, זאת אומרת HTML files, הוא גם בעצם לוקח את הבילד, את הקוד שכתבתי פה, והוא כבר לא מוציא אותו לדיסט יותר, אני יכול למחוק את דיסט, הוא לוקח את כל הבילד ומוציא אותו לוקלית, ממש in memory, הוא שם את זה בזיכרון, ומשרת אותו תחת localhost. זאת אומרת שאם אני אכנס ל-URL הזה, אוקיי? ואני ארשום פה bundle.js, אני בעצם אראה את הבילד האחרון שלי, וכל שינוי שאני אעשה הוא יתעדכן פה אוטומטית. זה מה שמאפשר ל-Webpack לשמור את הבילד וכל פעם להתקן. מה אומר השורה השלישית? השורה השלישית אומרת ל-Webpack, תקשיב, את האינדקס HTML תחפש בתיקייה user לידור אביטן desktop Webpack, זאת אומרת בתיקייה הראשית. ואנחנו מבינים שזה לא טוב, כי אנחנו רוצים לשרת מתוך תיקיית public, אנחנו לא רוצים לשרת את זה מ-Webpack. אז זה אומר שאנחנו נצטרך לקנפג את ה...
את הוובפק שלנו כמו שאנחנו רוצים, את הדב סרבר. ובגלל שזה אופישיאל, הקונפיגורציה היא נמצאת ממש בתוך אותו וובפק קונפיג הרגיל. אז זה נמצא תחת פרופרטי שנקרא דב סרבר. ושימו לב שכל הקונפיגורציה הזאת היא מאוד מאוד אינטראקטיבית, היא לא קשה להבנה, וכמובן שאם אתם צריכים משהו, אתם יכולים לקרוא את זה בדוקומנטציה, זה לא משהו שאני ככה לבד המצאתי. ובואו נתחיל בזה שנגדיר איזשהו פורט קבוע, נגיד שאנחנו רוצים לרוץ בפורט 9000, ומה שאני רוצה לעשות זה לשנות את הקונטנט בייס הזה, שישרת מתוך תקיעת פאבליק. אז מה שאני אעשה פה, אני אשתמש בפרופרטי שנקרא קונטנט בייס, ואני אגדיר לו משהו כזה, ואני תכף אסביר מה אני עושה, אני אסביר את מה שאני עושה עכשיו. אני אעשה פה pass נקודה join. אוקיי, אז כתבתי פה איזה כמה שורות קוד, ובואו נסביר אותה. אז בגלל שוובפק הוא בעצם רץ מאחורי הקלעים בתוך Node.js, בסביבה של Node.js, אני מקבל פה, אם אתם מכירים בבראוזר, יש לכם משתנים שהם גלובליים, יש לכם את הדיס, יש לכם את הווינדו, שזה בעצם משתנים שהם גלובליים, והם מגיעים עם כל אפליקציה שאתם טוענים בבראוזר. אז גם ב-Node.js יש משתנים שהם גלובליים, ודירניים, underscore underscore דירניים, זה משתנה גלובלי שבכל פייל אומר באיזה תיקייה הוא נמצא. עכשיו, איך אני יכול לראות את זה? אני אעשה פה console.log לדבר הזה, ואני רגע אסגור את ה-Webpack, ואני אריץ באמצעות Node, אני פשוט אריץ את הקובץ הזה. אני מריץ פה עם Node את Webpack.js config, ושימו לב שדירניים זה בעצם ההדפסה של הפולדר שבו אני נמצא. פס זה בעצם איזשהו ספרייה שמגיעה לי מ-Node.js, שמאפשרת לי לחבר את ה-relative, את ה-absolute פס לתיקייה הזאת. אז אני בעצם אומר לו, לך לכל הפס הזה, תגיע לתיקייה הראשית, ותחפש בתוך public. אז זה השורת קוד שעשיתי, ובעצם עכשיו שאני אריץ את ה-Yarn server שלי, רק עוד דבר אחד שהייתי רוצה להגדיר פה, הייתי רוצה להגיד לו שכל פעם שהוא נפתח, שיפתח לי את הגוגל כרום. כמו בקריאת React-up שאתם עושים יאן סטארט, נפתח לכם החרום אוטומטי, אני אגיד לו תפתח את גוגל חרום באופן אוטומטי, אוקיי? ועכשיו שאני אריץ את היאן סרב שלי, אתם תראו, בואו נראה, אז הנה, יש לנו פה בעיה, dev server invalid option, יש לנו איזשהו משהו שלא רשמתי נכון, content, אז יש לי פה טייפו, וזו הסיבה שרציתי לכתוב את זה איתכם. הנה, אני גם רואה שמישהו רשם לי כבר בצ'אט, אבל זו הסיבה שרציתי שנכתוב את זה, אני רוצה שנראה בעיות שאנחנו נראות ביום-יום. אז content type, content based, ואני אריץ את זה. אז כמובן שזה פתח את זה באופן אוטומטי, ואנחנו נראות שהכל עובד. מה שאני רוצה שתראו שבאמת שינינו את ה-content based למקום שרצינו, אנחנו רצים בפורט שאנחנו רוצים, אבל תשימו לב שה-JavaScript שלי לא רץ, אוקיי? הוא לא מוצא את ה-dist bundle, כי מחקנו את זה. אבל אם אתם זוכרים, אני משרת את ה-bundle, Webpack נותן לי live bundle תחת ה-URL הזה, slash bundle. Okay. אז מה זה אומר? זה אומר שאני פשוט צריך ללכת עכשיו לפאבליק HTML שלי ולהגיד לו slash לבנדל. עכשיו, למה אני אומר slash בנדל? זה כבר בעולם הדפדפנים. בעולם הדפדפנים, אם אני לא שם פה נקודה slash, זה אומר לו מאותו URL שבו אני נמצא, תעשה slash bundle.js ותנסה לשרת את זה. זאת אומרת, ממש הקישור הזה שקיבלנו פה. localhost 9000. וזה יעבוד. אז בוא נשמור את זה ונריץ. ונתקדם קדימה קצת, נתקדם לדברים יותר מאתגרים. אז כמו שאתם רואים, זה כבר עובד, אני יכול לראות פה בקונסול שזה מריץ את הקוד שלי, אם אני אעשה איזשהו שינוי קטן, אני אעשה פה נגיד 10, 15, אז אנחנו נראה 17. אז זה בעצם ה-Live Reload, זה עובד, והכל עובד לי בצורה מאוד איכותית, אבל זה עדיין לא מספיק לי. למה זה לא מספיק לי? בוא נגדיר עוד פעם את היעד, אנחנו רוצים בסופו של דבר לכתוב סביבה שאני יכול להריץ בריאקט ולפתח. אבל אני כתבתי פה את האינדקס HTML בעצמי, וככל שהאפליקציה שלי תגדל, אני לא ארצה שיהיה לי רק bundle.js פה, אני ארצה שיהיה לי עוד סקריפטים, זאת אומרת, Webpack בעצמו יתחיל ליצור כל מיני צ'אנקים, ואני לא רוצה לנהל את זה בעצמי, אני רוצה שוובפק ידע לייצר את ה-HTML הזה בעצמו, וידע לעשות את כל העבודה בשביל. אז אני מוחק את הפאבליק הזה, ואני מתקין פה פלאגין שהוא גם אופישיאל של Webpack, שנקרא HTML Webpack פלאגין. ואנחנו תכף נדבר, סליחה, אני צריך לספור עד, וזה גם מינוס D, זה development. רגע, D.
ואנחנו נדבר עוד מעט על פלאגינים ולאודרים, ונסביר את ההבדל ביניהם, כי יש לנו גם פלאגינים וגם לאודרים בוויבפאק, אני אסביר תכף את ההבדל ממש משמעותי ביניהם, ואיך אני משתמש בזה. אז אני מגדיר פה פלאגינס, ואני צריך כמובן להביא את הפלאגין הזה. אז זה HTML Webpack plugin. וזה קלאס, אז אני עושה פה new לקלאס הזה. ולקלאס הזה אני גם יכול להגדיר אפשרויות מסוימות. אני יכול להגיד לו שלמשל הטייטל של הפייג' הזה יהיה Workshop Webpack 2020 למשל, והוא לבד ייצר לי את הפייג' עם ה-dependencies, עם ה-JavaScript וכל מה שצריך. בואו נראה איך זה קורה. אז אני מריץ עוד פעם את ה-Yarn Serve שלי. שימו לב שכבר אין לי HTML, וזה כבר מתחיל להיות יותר ויותר וקרוב ליעד שלנו. אז כמובן שאין פה כלום ב-HTML כי לא שמתי שום דבר, אבל אתם יכולים לראות שזה בדיוק מה שרצינו. הוא מייצר לי דף HTML, שהסקריפט שלי זה בנדל, ואם אני אשנה את השם של הבנדל או כל דבר, אני לא צריך לדאוג לזה, Webpack עושה את זה בשבילי. אז עד פה לגבי קונפיגורציה של Webpack, איך אני מקנפג את Webpack, ברמה הכי בסיסית. יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב את זה בצ'אט, אם יש לכם שאלות, אם לא, נתקדם לדברים יותר מאתגרים, ואחר אנחנו ממש מגדירים סביבה של ריאק. טוב, אז נמשיך, נראה שאין שאלות בצ'אט. אז מה שאני רוצה לעשות עכשיו זה להתקין סביבה של ריאק. ולפני שאני אתקין סביבה של ריאק, אני בכלל רוצה לפתוח פה את הדוקומנטציה של ריאק למי שכן מכיר ולא מכיר. ריאק זה בעצם איזושהי שפה לכתוב UI דקלרטיבי, בצורה דקלרטיבית, עם פרפורמנס מאוד גבוה. אבל אם אתם מכירים את React, ואם לא, אתם יכולים לראות שהשפה שאני כותב פה היא לא בדיוק JavaScript, היא JSX. זאת אומרת, איזושהי הרחבה ל-JavaScript, שמאחורי הקלעים בסופו של דבר היא תתורגם ל-JS. זאת אומרת, היא תתורגם לשפה כזאת. רגע, אני רואה פה איזו שאלה. לא, בסדר. אז היא תתורגם ל-JavaScript. אז זה אומר שתיאורטית, אני רק רוצה להראות לפני שאנחנו עושים את זה עם Webpack, איך הייתי עושה דבר כזה אם לא היה לי Webpack. אז אני אעשה פה איזשהו אקזמפל, HTML, HTML, ואני רוצה, לפני שאני בכלל מנסה להשיג את זה בוויבפאק, הייתי רוצה לנסות להשיג את זה לא בוויבפאק, הייתי מנסה להשיג את זה בצורה שהיא, בוא נגיד, הכי פשוטה שיש, הכי נאיבית שיש. אז אני אעצר פה דף HTML, ואני אביא מ-CDN רגע את React, אוקיי? אני בעצם אשתמש בריאקט 16 latest, אוקיי, אז תיאורטית, בשביל להשתמש בריאקט, באפליקציה ריאקטית, כדי שריאקט יעבוד, אני צריך להביא את ריאקט אליי לאפליקציה שלי. ריאקט מבקש ממני ליצור איזשהו אלמנט שאליו הוא ידחוף את כל הקומפוננטות, אז נקרא לו root למשל, ואפשר לקרוא לו איך שאני רוצה. ופה אני אכתוב את הקוד הריאקטי שלי שאתם מכירים. זאת אומרת, בגלל, עוד פעם, אנחנו כרגע עובדים בלי import, בלי מודול, אני עובד בצורה הכי נאיבית שיש. איך אני משתמש בריאקט? הרי ריאקט לא מגיע עם Webpack, ואותו לא מעניין Webpack. אז איך אני כותב אפליקציית React בדפדפן בלי Webpack? אז בגלל שטענתי את שני הסקריפטים האלה מעליי, אני כאן יכול, רגע, יש לי פה טייפו, סקריפט, ובגלל שטענתי אותם מעליי, אני יכול להשתמש בריאקט דום, נקודה רנדר. זאת אומרת, מאיפה הגיע לי ריאקט דום? מהסקריפטים שטענתי מלמעלה. יופי, אז טענתי את ריאקט ואת ריאקט דום. אז בואו נייצר פה איזשהו קומפוננטה. איזשהו קומפוננטה, ואני אשתמש בכוונה ב-JavaScript ולא ב-JSX, אז אני אעשה React.create-element, אני אעצר פה איזשהו div, נשים בו 1, 2, 3, ומה שאני צריך כמובן, const root שווה document.query-selector, ל-root, אוקיי? ומה שאני צריך לעשות, זה לקחת את ה-root הזה, ולרנדר עליו את React.create-element component. אז זה קוד של React. רגע, יש פה איזו שאלה. How can I configure Webpack using Krako? אני אענה על זה אחר כך. זה קצת לא קשור לנושא כרגע, אז אני תכף אענה על השאלה שנשאלה בצ'אט. אני עדיין בנושא של איך לקנפג את React, ואחר כך נענה על זה. אז בנושא הזה עוד פעם, אני הולך עם React, אבל זה יכול להתאים לכל ספרייה. אני מניח שכל אחד שכותב React באינדקס JS שלו, גם עם Webpack, זה פחות או יותר נראה ככה, זה פשוט עם JSX. אז הקוד הזה בעצם הוא ללא
ללא Webpack, ללא שום דבר, בואו נריץ את זה, אוקיי? בואו נראה שהכל עובד. אתם יכולים לראות שאני מריץ פה בעצם React, שימו לב, React עובד, רואים פה את הקומפוננטה. אנחנו לא מייצרים אלמנט, שאלו פה למה אנחנו מייצרים אלמנט פעמיים, מאחורי הקלעים זה מה שקורה, אבל אנחנו לא מייצרים אלמנט פעמיים, Create Element מייצר פה את הדיב, וריאקט קריאט אלמנט שמקבל ממש, בסופו של דבר גם קומפוננטה היא אלמנט מאחורי הקלעים, אבל קריאט אלמנט מקבל רפרנס לפונקציה, הוא יודע מאחורי הקלעים לייצר מזה, הוא מבין שזה קומפוננטה, והוא לוקח רק את התוכן הזה. אבל זה כבר במימוש של ריאקט. אבל בואו נחזור לנושא. אז בעצם שימו לב שקינפקתי את האפליקציה בלי שום וויפק, אבל למה רציתי להראות לכם את זה? כי אם נסתכל על הדום שלי, מה שאני צריך זה לדאוג שריאקט וריאקט דום יהיו מלמעלה, פה האפליקציה שלי תיכתב, וחשוב שיהיה לי דיו איי-די. אז איך אני עושה את הדבר הזה עם וויפק? אז אם נמיר את זה לוויפק, מה שאני צריך לעשות זה קודם כל להגיד ל-HTML פלאגין שלי, להוסיף את הדיו הזה. זה הדבר הראשון שהייתי רוצה שיקרה. אז יש לנו פה בצורה הכי נאיבית להגיד לו template content, ולהגיד לו div id שווה root. אז הדבר הזה הוא בסך הכל לדחוף לתוך הבאדי מעל הסקריפטים שלי את הדיב הזה. רגע, יש פה שאלה. לא, בסדר. הדבר הזה פשוט לדחוף מעל בתוך האינדקס HTML שלי ממש פה, הוא ידחוף את הדיב עם ה-ID root. ומה שהייתי עושה, אז תיאורטית, אם אנחנו משתמשים ב-Webpack, אז תיאורטית, אם אנחנו נלך לכאן, אנחנו נעשה import ל-React, from React, ו-import ל-React DOM, from React DOM, אוקיי? ושימו לב שזה ממש ממש שווה לקוד הזה. בעצם אני אומר, בגלל ש-Webpack עובד בצורה שהוא בעצם הולך ומביא לי את כל הקבצים, אתם יכולים לראות שברגע שאני אומר לו, תביא את React, תביא את React DOM, זה שווה לשתי שורות האלה, אז אני כבר יכול למחוק אותם. ובדרך כלל השורות האלה הן מגיעות מיד אחר כך, שזה הקוד שלכם, אוקיי? אז תיאורטית ככה, באמצעות וויפק אני מגיע לאותו תוצאה, זאת אומרת, אני לא צריך יותר את הפייל הזה. שימו לב שזה הסקריפטים שלי, ובוויפק קונפיג אני מוסיף את הדיב רוט. מה זה? אתה חייב לעשות אימפורט לריאק דום כל פעם. אוקיי, לא חשוב. אז הנה, עשינו אימפורט לריאק וריאק דום. סורי, פשוט לא הבנתי את השאלה. ומה שאני צריך לעשות עכשיו זה כמובן להתקין פה את React, אוקיי? כי אני React בפרויקט, אז זה לא יעבוד, בואו נתקין את React ו-React DOM. אבל שימו לב מה עשינו, בעצם שמנו את React למעלה, React DOM למטה, כתבנו את הסקריפט שלנו, ואנחנו מצפים שבתוך ה-HTML שוויפק ייצר, יהיה איזשהו אלמנט שנקרא root, ונוכל להכניס אליו את האלמנט. אני שואל את השאלה, אני הסברתי את זה, אבל שואלים את השאלה מה ההבדל לכן מינוס D או לא מינוס D, אז עוד פעם, מינוס D זה dev dependencies, זה dependencies שהם רק לצורך פיתוח, ודיפנדנציס רגילים הולכים לכאן. עכשיו, למה אני באמת רוצה לעשות את ההבדלה הזאת? כשאני מפבלש לפרודקשן את האפליקציה שלי, ואני עושה build, הוא יודע לקחת רק את הדברים שהוא צריך מפה, וכשאני מגיע לסביבת פיתוח ואני עושה yarn install, הוא יודע גם להוסיף לי עוד node modules. זה מוריד פשוט את הסייז של ה-node modules מהפרודקשן. זו הסיבה. ואנחנו לא באמת צריכים את וויפק בזמן פרודקשן. אז בואו נחזור לענייננו, הנה, התחלנו להגדיר פה React, כתבתי את זה עם JavaScript, והוספנו את זה ל-HTML שלי. אז תיאורטית שאני אעשה עכשיו yarn serve, אני מצפה שהכל יעבוד. לגבי React Create App, יש פה שאלה לגבי Create React App, האם אני יכול להשתמש בוויפק, וקודם, לא כל כך הבנתי שאלה, זה קצת בלגן פה את העברית והאנגלית, אבל React Create App זה משהו שנדבר עליו תכף, אנחנו כרגע לא מתעסקים ב-React Create App, אנחנו מייצרים את זה מאפס בכוונה, ואני תכף אסביר למה. אנחנו נגיע לעוד שלבים יותר מתקדמים. אז שימו לב שעכשיו זה כבר עובד עם Webpack, אז אני באמת מקבל פה את הדיב כמו שרציתי מקודם, כל הסקריפטים שלי פה למטה מתחת, וזה בעצם יוצר מצב שבו React למעלה, React DOM אחריו, והקוד שלי, זה ככה הבנדל שלי בעצם נראה בגלל שאני כתבתי את הסקריפט, ואני יכול כמובן גם לשנות עכשיו, לרשום פה, לא יודע, בואו נרשום פה Hello, וזה קורה ב-Live Reload, כמו שהאפליקציה שלנו אמורה להתנהג. עכשיו, מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו לא רוצים לכתוב את React שלנו ככה, אנחנו רוצים לכתוב אותו כמו שאנחנו רגילים בקריאת React App, אז אנחנו רוצים לרשום דבר כזה, נכון? והיינו רוצים לרנדר את זה פה ככה.
קומפוננט, נכון? זה התוצר שהיינו רוצים להגיע אליו. אנחנו כבר מתחילים להתקדם לתוצר שאמור לעבוד, אבל תשימו לב שכבר מתחיל להיות לי פה איזושהי בעיה. הסקריפט אני לא שמתי בסוף במקרה הזה, כי אני לא... שאלו פה שאלה, למה הסקריפט נמצא בסוף, אוקיי? יש פה שאלה ששואלים למה הסקריפט נמצא בסוף, אז אני לא שמתי את זה, זה Webpack שם את זה, אבל בסופו של דבר, אם אני לא שם את הסקריפט בסוף, למשל, אם התגיד סקריפט הייתה מעל האלמנט div, אז לא הייתי יכול לתשל אותו. לא הייתי יכול לתשל את הבראוזר שלי ולמצוא את הדיב. או שהייתי צריך להשתמש ב-onload event, ורק אז לקבל את האלמנט שלי. זאת אומרת, זה עניין של סדר של טעינה של הדף, זה לא קשור ל-Webpack. ועכשיו אני מגיע למצב שבעצם אני לא מצליח לרנדר את האפליקציה שלי, כי זה לא באמת JavaScript, ואני יכול ללכת לדפדפן ולראות שגם פה זה נופל, האפליקציה שלי לא עובדת, יש לי פה שגיאה. אז מה אני צריך לעשות בשביל שאני אוכל, הרי Webpack בסדר, הוא יודע לקחת ESX מודול ולתרגם אותם ולהפוך אותם לקוד שכל דפדפן יכול להריץ, אז אני צריך להשתמש בבבל, כמו שהרבה רושמים פה בצ'אט, אבל מה בעצם בבל נותן לי? בבל הוא בעצמו קומפיילר. בבל יכול לעבוד גם בלי Webpack. אני יכול לקחת קוד של React ולקמפל אותו עם בבל גם בלי Webpack. אבל מה Webpack נותן לי? Webpack נותן לי את האפשרות לשחק עם זה שאני אוכל להריץ אותו כחלק מהבילד שלי. אז בואו נראה בטריי אאוט מה קורה בבבל. אני אקח למשל את הקוד הזה, ואני אדביק אותו פה. שימו לב שגם בבל צועק עליי, אוקיי? הנה, עוד לפני שהגדרתי איזשהו פריסט, בבל בלי שום פריסט לא יודע לתרגם React. הוא אומר לי, אני לא מכיר את הקוד הזה, ואני צריך פריסט שנקרא React. הפריסט הזה מאפשר לי להפוך את הקוד הזה של JSX בדיוק לאותו קוד שכתבנו לפני כן. אתם רואים, Create React Element, ועוד גם פה React וכו'. בדיוק אותו דבר, Create Element, בדיוק כמו שכתבנו אותו לפני כן. אז איך אני מגדיר את בבל אצלי בפרויקט שלי? אז קודם כל נעשה יארן אד לבבל קור, בבל CLI, שזה בעצם הקור של בבל, ונתקין את בבל לואודר. עכשיו, מה זה בבל לואודר? בגלל שאנחנו, כמו שאמרתי, בבל זה כלי בפני עצמו, אז אנחנו רוצים להריץ אותו כחלק מ-Webpack, אנחנו צריכים לואודר, ותכף נדבר גם מה זה לואודרים, אבל לואודר זה היכולת של להריץ ב-Webpack כלים נוספים. אז אני צריך את בבל לואודר כדי להריץ אותו ב-Webpack, ואני צריך את בבל פריסט React. אני צריך את הפריסט של React, כי בלי הפריסט של React אני לא יכול להשתמש. אז נשאלת שאלה, מה היתרון של כל השלבים האלה, אם React-App עושה את הכל? זה איזשהו משהו שרציתי לדבר עליו בהמשך, אבל אני אענה על זה תכף. מישהו פה ענה, אבל אני אענה על זה תכף, זה שאלות שאני יכול לענות עליהן. אני יכול לענות תכף למה צריך את React-App, ולמה אני צריך להכיר את כל הדברים האלה. אז בואו נסיים את ההתקנה, ואחרי זה אני אענה על השאלה הזאת. אז אני מתקין את הדבר הזה. אני מתקין את בבל, ואת בבל לואודר ובבל פריסט React. אז אני נכנס פה לקונפיגורציה, ואני מוסיף דבר חדש שנקרא מודול. מודול זה בעצם הלואודרים שלי, ואני מתחיל להוסיף פה רולס. אז רולס זה אוסף בעצם של קונפיגורציות, ואני אומר לו איזה קבצים אני רוצה לתפוס. אני מעביר לו איזשהו regular expression, שזה בעצם איזשהו ביטוי שנותן לי לתפוס קבצים באופן גורף. איזשהו פאטרן שמאפשר לי לתפוס קבצים. אז אני אגיד לו פה JS, אנחנו רוצים לעבור על כל קבצי JS, ולהפעיל עליהם לואודר, שנקרא בבל לואודר. אוקיי? אז בעצם אנחנו עושים את מה שרצינו, אנחנו אומרים, לך על כל קבצי JavaScript, ותריץ את בבל לואודר, בבל לואודר יפעיל את בבל. אני מבקש לגבי הנושא של Create React App, אנחנו תכף נענה על זה. אז כאילו, אני רואה פה שאנשים עונים על זה, אני תכף יענה למה לא לי, כאילו, אנחנו כן נשתמש בזה, אבל אני תכף יענה על זה. אז הגדרתי את בבל לואודר ושמתי פה JavaScript. מה שנשאר לי לעשות, כי הרי בבל לא יודע באיזה פריסט להשתמש, אז אני אעשה פה בבל.config.json, זה בעצם קונפיג עבור בבל. ואני אגיד לו שאת הפריסט ישתמש בבבל, React, פריסט React. אוקיי, אז הגדרתי פה את הפריסט. רגע, משהו פה רושמים. כל העניין של האקסקלוד וכל זה אפשר, אבל זה לא רלוונטי כרגע. אני יודע, אפשר להוסיף, יש עוד פרופרטי לתוך הרול, אבל זה לא רלוונטי כרגע. וזה בעצם המינימום רול שאני צריך בשביל לגרום לג'אווה סקריפט שרץ בוויפאק, לעבור דרך בבל ולהגיע
להגיע למשהו שאני יכול לעבוד איתו בדפדפן. אז בואו נריץ את זה. והנה, יש פה שנייה, זה נראה לי רולס. אוקיי, אז היה פה טייפו, זה לא רולס, זה רולס, אוקיי, זה ברבים. ובואו נראה מה קורה. אז קודם כל, אתם יכולים לראות שכבר האפליקציה שלי חזרה לעבוד, אוקיי? ואני עדיין כותב אותה בצורה הזאת, בצורה של JSX, ופתרנו את הבעיה הזאת. דבר אחרון שנקנפק פה, לפני סיום, לפני שנסיים עם הקונפיגורציות ונעבור קצת יותר לפרפורמנס, ואני אענה גם על השאלה של React Create-Up, הייתי רוצה בעצם באפליקציה לטעון את import style.css, איזשהו סטיילינג לתוך האפליקציה שלי. אז אני אוסיף איזשהו סטייל, ואני אעשה פה את כל הבאדי, למשל, בבייגאון. אני עובד. ושימו לב שכמובן זה לא עובד, אני לא מקבל פה צבע אדום, הדברים לא עובדים לי. אז מה שאני צריך כמובן זה להתקין לאודרים. זה בדיוק הסיבה שאני צריך לאודרים. אז אני אתקין פה את יאון, אד, סטייל לאודר, ותכף אני אסביר מה כל לאודר עושה והתפקיד שלו. CSS לאודר, וסאס לאודר, ונוד סאס. אז שימו לב, סטייל לוד, סאס לאודר, התפקיד שלו לקחת קבצי סאס. רגע, יש פה שאלה. אני תכף אסביר את זה. יש פה שאלות, אני תכף אתייחס אליהן. אז כדי, מה בעצם הלודרים עושים? מה הלודרים האלה עושים? סאס לאודר יודע לקחת קבצי SCSS ולתרגם אותם ל-CSS. CSS לאודר יודע לקחת כל ה-CSS שיוצא מהסאס לאודר ולהפוך את זה לקוד שאפשר בעצם להריץ אותו ל-Common JS code, ל-JavaScript code. וסטייל לודר גורם לזה שה-CSS ייכנס ממש כ-inline code לתוך הדפדפן, ואנחנו נראה אותו ממש כמו סטייל inline. Node SAS זה בעצם הקומפיילר שבו SAS לודר ישתמש כדי לקמפל את ה-SAS. אז בזמן שזה יתקין, בואו נקנפג את הרול הזה. אני ממש אעשה פה עוד רול, אוקיי? והפעם אני אגיד לו לתפוס את כל ה-CSS שלי. ואנחנו נגיד לו לעשות כאן, הפעם זה יהיה מערך כי זה כמה לאודרים, ואני אגיד לו לשים את SAS לאודר, רק רגע, SAS לאודר, ואני אשתמש ב... שימו לב לסדר, אני תכף אסביר למה אני עושה את זה. רק רגע, לאודר, אני אשים פה את סטייל לאודר. אוקיי, אז למה אני עושה את זה בסדר הזה? בגלל שוואפאק, בדיפולט, ההתנהגות של הלאודרים שלו היא מימין לשמאל ולא משמאל לימין, אז אני רוצה קודם כל לתרגם לסאס, אחר כך לתרגם את זה ל-CSS, ורק אחר כך להשתמש בסטייל לאודר. אז בואו נראה אם הדבר הזה עובד, נריץ את הסרבר שלי. זה טוען. ונראה שיש פה שגיאה, בוא נראה מה השגיאה שקיבלנו. אני לא מצליח למצוא את סטייל CSS, כי לא רשמתי את הפס נכון, אוקיי? שימו לב שלא עשיתי פה נקודה סלש. ועוד פעם, זו הסיבה שרציתי שנראה את זה, נראה את כל הטייפו שאנחנו יכולים לראות בזמן אמת. ואתם יכולים לראות שזה עובד, אני מצליח לטעון סטיילים לתוך האפליקציה שלי. עכשיו, כמובן שאנחנו יכולים ללכת ולהמשיך עם זה ולהוסיף טייפסקריפט, אם יכולים להוסיף כל דבר, זה לא בעיה, זה פשוט להתקין עוד לודרים ועוד לודרים ולקרוא לקונפיגורציה. עכשיו, עוד שאלה שאני רוצה להסביר לפני שנדבר על React Create App, מה ההבדל בין לודרים לפלגינים? הרי שמתם לב שטענתי פה לודרים וטענתי פלגינים. אז יש לי פה איזושהי מצגת, איזושהי תמונה שמצאתי באינטרנט מעניינת, שבעצם מראה דבר כזה. אז אל תנסו לקרוא רגע את כל הגרף, אני אסביר אותו לאט ויהיה יותר ברור. אז בחלק העליון אנחנו רואים את הנושא של לודרים. יש לי פה JavaScript פייל שטוען שלושה CSS, הוא טוען את ACSS, BCSS ו-CCSS. אתם יכולים לראות שהרול ב-CSS הוא אותו רול, הוא מאוד מאוד דומה. אני רוצה להריץ פה איזשהו לודר שנקרא CSS Optimization. הלודר הזה, בגלל שהוא רץ, לודרים הם רצים רק בזמן של פייל אינדיבידואלי, הם רצים עבור כל פייל, הם לא רצים ברמת כל הביד. אז היכולת של ביד ללכת ולראות את הקבצים שלי היא ממש ברמה הבסיסית, וזאת אומרת שתראו שהתוצאה של הדבר הזה בצד ימין, זה קובץ שמכיל את כל הרולים האלה, אבל הוא איכשהו כזה עשה להם אופטימיזציה, וזה נהיה 42 בייט. לעומת זאת, בפלגינים, בחלק התחתון של הגרף הזה, אתם יכולים לראות
שבגלל שפלגין הוא רץ ברמת כל הבנדל, הוא יכול לזהות בכל הפיילים שיש את האחידות של אותו רול, ולגרום לאופטימיזציה עבור כל הפיילים האלה. אז בעצם פלגין רץ ברמה של כל הבנדל, ולואודר רץ ברמה אינדיבידואלית בקובץ שאנחנו מגדירים לו. אז זה ההבדל בין פלגין ללואודר, ההבדל המשמעותי. יש עוד כמה הבדלים, אבל זה ההבדל המשמעותי בין פלגינים ללואודר. עכשיו, נשאלת השאלה, באמת, וזו השאלה שגם אני ידעתי ורשמתי אותה פה, למה אני בכלל צריך לדעת לקנפג את הוויבפק שלי? הרי אני לא באמת אשתמש בזה, אני אשתמש ב-Create React App, וכמובן שאני אשתמש בזה, וכמובן שאני אשתמש ב-Create React App, אני בעצמי משתמש בזה, כי יש שם הרבה הרבה יותר קונפיגורציות של אופטימיזיישן ודברים כאלה, אבל אני מאמין שככל שתכירו את הכלי, ואנחנו גם תכף נראה עוד, זה ממש ההתחלה והקונפיגורציה של הכלי, אנחנו תכף נראה עוד דברים בכלי הזה, וככל שאתם מכירים את הטכנולוגיות, זה לא רק וויבפק, ככל שאתם מכירים את הטכנולוגיות שאתם משתמשים בהן יותר טוב, אתם יכולים להגיע לתוצאות הרבה יותר טובות, לקוד הרבה יותר פרפורמנס, לקוד הרבה יותר איכותי, ואתם צריכים להבין שעוד פעם, ככל שאתם תתקדמו בדרך, אתם תרצו לייצר קוד שהוא הרבה יותר איכותי, ואתם תצטרכו להגיע את הטכנולוגיות לעומק. ועוד סיבה שאני רוצה להכיר את הטכנולוגיות לעומק, זה בשביל להגיע לנושאים של פרפורמנס, אם אני לא יודע בכלל איך וויבפק עובד, אז אני לא יודע איך לעשות את זה. אז אני עוד פעם חוזר ואומר, אני לא אעשה את זה בפרודקשן, אני אשתמש בקריאת React App כנראה, ועוד משהו שאני חייב להגיד נקודה, שלא בטוח שאני אשתמש ב-Create React App, גם אצלנו בחברה, יש אפליקציות קטנות, שכנראה שאנחנו צריכים קצת לקסטם את הוויבפק, ולעשות כל מיני דברים שיתאימו לנו, ויתאימו לעוד סביבות ולעוד מקומות, ולפעמים זה לא מתאים. אז אם אני לא מכיר את הטכנולוגיה, אני לא יכול לדעת להשתמש בה. למה השתמשת בפלאגין ולא בלודר עבור CSS? קודם כל אני יכול להשתמש בפלאגין הזה, אבל זה היה רק ממש כדי להראות את לואודר ופלאגין. כמו שאמרתי, זה לא באמת, הקונפיג הזה זה לא הקונפיג הכי אופטימלי, כמו שאחד יגיב פה בצ'אט, אני יכול להשתמש פה ב-exclude ו-include, אני יכול להגיד על איזה קבצים לרוץ ועל איזה קבצים לא לרוץ, אז זה היה רק ממש בשביל להראות, אני רק אשתה שנייה. אז כמו שאמרתי, עוד פעם, אני כן אשתמש ב-Create React App ברוב מהמקרים, ועוד פעם, אולי אני לא עובד ב-React, אולי אני עובד באנגולר, אז אני אשתמש ב-NG Start, או בכל מיני קיקסטארטים שאנשים כתבו ומכירים את וויבפק לעומק ועבדו עם זה, אבל יש לי צורך להכיר את הטכנולוגיה, זו הסיבה שאנחנו בעצם מכירים אותה ועובדים עליה ועוברים עליה. אז אם תרצו להגדיר את טייפסקריפט, פשוט תגידו לי בצ'אט ונגדיר את טייפסקריפט, אם לא, נמשיך לפרפורמנס, להחלטתכם, לא יודע, אתם רוצים כזה להגיב מהר, אחד תגדיר, לא יודע, בואו נמשיך עוד איזה שלוש. כן, זה ממש בקטנה, אבל מי שעוד רוצה טייפסקריפט, זה רלוונטי להגדיר טייפסקריפט. אוקיי, אז בואו נגדיר את זה בקטנה, זה ממש ממש קצר, אתם שמים לב שזה לא קשה, מה שאני צריך לעשות בשביל להתקין את טייפסקריפט בפרויקט שלי, זה להתקין את TypeScript Compiler, ואני צריך להתקין את TS Loader, שזה יהיה בעצם הלואודר שמשתמש ב-TypeScript. אני צריך להתקין את Types React ו-Types React DOM, וזה לא קשור ל-Webpack, אבל בגלל ש-React לא מגיע בלתיין עם טייפים, אז יש ספרייה שנקראת Types React ו-Types React DOM, כדי לתת לי טלסנס, ואני אשים את זה במינוס D. יש לי פה טייפ פה, לא שמתי עד. אז אני אשים פה עד. ובואו נגדיר את זה לבינתיים כדי לחסוך זמן. אז אני אגדיר לו, הפעם נתפוס את כל הקבצי TS, ואני אשים את זה ככה, זה בעצם אומר לו, תתפוס את כל ה-TS ולא TSX. אני תכף אסביר על TSX. TSX בסופו של דבר זה שאני רוצה לכתוב JSX, זאת אומרת, קומפוננציות של React, אני משתמש ב-TSX, ו-TS files זה קבצים שלא יהיה בהם React, שלא יהיה בהם איזשהו JSX. זה ההבדל בין TS ל-TSX. ואני אומר לו בעצם, כשאתה רואה קובץ של TS או TSX, תריץ את זה ב-TS Loader. TS Loader ידע להריץ את זה תחת TypeScript Compiler, אני אוסיף פה tsconfig.json, אני אגדיר פה כמובן את הקונפיגורציה הכי פשוטה שאני צריך, לא יותר מזה, אז אני אומר לו ש-JSX זה React, ואני אומר לו, interop, אז זה שני קונפיגורציות שהם חובה, ועוד פעם, יש פה עוד אלפי קונפיגורציות, וכמובן שאם אתם רוצים לכתוב בפרודקשן, אתם תחפשו את הקונפיגורציות המתאימות, אתם לא תכתבו רק את שניהם. שמתי את שניהם, כי זה בעצם אומר על ה-TSX לדעת ש-JSX זה React, וזה אומר לו לדעת להשתמש ב-ESM Modules. זו הסיבה ששמתי את שניהם.
ואני אהפוך את הקוד שלי ל-TSX, אוקיי? מה שאני צריך לעשות זה להגיד ל-Webpack, תקשיב, אתה כבר לא הולך לחפש את App.js, אתה הולך לחפש את App.TSX, אוקיי? וכמובן שכל ה-TSX יעברו דרך TSLoader, ובואו נשתמש ב-TypeScript רק כדי להראות שאנחנו באמת יכולים להשתמש ב-TypeScript. אז בואו נעשה פה איזשהו child component. אני עושה אותו מסוג FC. למי שמכיר TypeScript ולמי שלא, FC זה functional component type, זה מגיע מתוך React, ואני אומר שהפרופס שהוא יכול לקבל, נעשה פה למשל סתם name, string. אז כמו שאתם יכולים לראות, אם אני רוצה להשתמש בקומפוננט הזאת בתוך הקומפוננט הבא, נשים פה איזשהו H1. Hello. ונשתמש ב-child component שלי. אז שימו לב למה אני בכלל צריך TypeScript, אתם יכולים לראות שהוא צועק, כי הוא אומר לי שהקומפוננט הזאת מחכה לפרופס שנקרא name. ואם אני אעביר פה מספר, למשל, אז זה לא יעבוד, גם יש פה איזושהי שגיאה, אז אני צריך להעביר פה string, אוקיי? אז ככה סתם שתראו, ובואו נריץ את זה, נראה שזה עובד, ונתקדם לנושא הבא. אז כמו שאתם יכולים לראות, בואו נסתכל, נראה שהכל עובד. אז האפליקציה שלי עובדת, היא כתובה ב-TypeScript, היא טוענת לואודר, את CSS ואת כל הלואודרים, וזה ברמת הקונפיגורציה. אנחנו נתקדם עכשיו לטרי שייקינג, ועוד פעם, אני לא אשתמש בזה בפרודקשן, אבל אני רוצה להכיר את הכלי ורוצה להתקדם. אז בואו נעבור לטרי שייקינג. אז אני מוחק רגע את כל הקוד הזה שיש פה, ברשותכם. קצת חבל, אבל כן, אני מוחק אותו. ואני אעשה פה יארן אינית. ועכשיו נדבר על טרי שייקינג. אני אעשה פה יארן אד ל-Webpack ו-Webpack CLI. אנחנו נדבר קצת בחזרה לבסיס. וככה, אז טרי שייקינג זה בעצם כלי שמגיע עם Webpack, והכלי הזה, מה שהוא יודע לעשות, הוא יודע בעצם לקחת קוד שהוא לא בשימוש ולזרוק אותו החוצה. זאת אומרת, הוא ייקח קוד שאני נמצא בפיילים, כל מיני אקספורטים, וזורק אותו החוצה. אנחנו נראה איך זה עובד, ואז אני אגע בנקודות איפה אני לפעמים יכול לפספס את זה, ואני אומר לכם, זה כל כך טריקי, שאפילו אני באמת, אחרי כמה חקירות של הדבר הזה לא ידעתי, ותראו איך אנחנו יכולים לפספס את זה. אז בואו נייצר פה את ה-SRC שלנו, index.js, נעשה פה איזשהו dependency, dependency.js, ואני אחצן פה את export const a שווה red, בוא נקרא לזה red אפילו, ונקרא לזה blue, ואני אעשה פה איזשהו export const get color, this is color, ונגיד color. אוקיי? אז יש פה איזשהו dependency, איזשהו מודול, לדוגמה, שחושף, כמו שאתם רואים, שתי משתנים בפונקציה, שני קונסטים, ואני אעשה פה import ל-get color from dependency. מה קרה? get color. ביפורן אפילו, זה בסדר. עכשיו, לא הגדרתי פה שום דבר, לא עשיתי איזושהי הגדרה מיוחדת, התקנתי רק את Webpack, בואו נכתוב את הסקריפט שלנו, כמו שעשינו מקודם, נקרא לזה dev, נריץ את Webpack, ונעשה מוד של production. כי אם אני לא אריץ production, אני לא אקבל טרי שייקינג, טרי שייקינג מגיע כחלק מפרודקשן מוד, ואני אריץ את run dev, ותשימו לב שללא שום הגדרה, רק רגע, סליחה, אני צריך לרשום production באופן מלא, אני לא יכול לרשום יארן פרוד. ותשימו לב שעכשיו שאני אלך לבנדל שלי, אני אחפש את ה-string red ו-blue, אתם יכולים לראות שאני לא מוצא את זה, אוקיי? זה לא קיים פה, ומי שעושה את הדבר הזה, מי שיודע בעצם להוריד את הקוד הזה, זה Webpack, אוקיי? לא עשיתי שום דבר, Webpack עושה לנו את זה באופן אוטומטי. אבל מה הבעיה עם הדבר הזה? שהדבר הזה לא נתמך ב-common.js. ואני אסביר.
אם אני לוקח את אותו קוד, ועושה פה exports, נקודה. זה קוד של common.js, אוקיי? ומריץ אותו גם בפרודקשן. אני אלך עוד פעם לבנדל הזה, ואני אחפש פה את רד, ואתם יכולים לראות שאני אמצא אותו. עכשיו עוד פעם, זה ברמה קטנה, אבל תחשבו על כל האפליקציה שלכם, תחשבו שיש לכם לודש ועוד אלפי אלפי שימושים, ואתם משתמשים פתאום ב-common.js, וזה מה שקורה. עכשיו, בטח כולכם ישאלו אותי, אבל רגע, לידור, אני לעולם לא כותב קוד של common.js בפרונט-אנד, אני כותב את הכל עם אימפורט ואקספורט, אז אני מוגן. אז זהו שלא בטוח שאתם מוגנים, וזה דבר שאני לפחות עשיתי אצלי בחברה, ואפשר לקבל עליו איזשהו חטחת, אז אולי גם אתם יכולים לעשות את זה מחר. אז מה אני יכול לגלות לכם בנושא הזה? שבגלל שלפעמים משתמשים בבבל או בטייפסקריפט, הקומפיילרים האלה בקונפיגורציות שלהם מקמפלים את הקוד שלכם ל-ES5, ל-Common.js, אוקיי? והם מגיעים ל-Webpack, וברגע שהם מגיעים ל-Webpack כ-Common.js, אתם לא מקבלים, אתם לא נהנים מה-3-shaking, וכבר מחר אם תלכו, תשנו את הבבל שלכם ל-ESM modules, אני מבטיח לכם שתורידו לחברה שלכם את הבילד בכמה דקות. עכשיו אני אראה את זה, בואו נראה דוגמה, כי באמת אני כותב ב-ESM modules, אז בואו נראה איך בטעות אני מפספס איזשהו, אני מתקין איזשהו פלאגין שגורם לזה להיות עם בבל, ב-ES להפוך ל-common.js. אז אני אתקין פה רגע עוד פעם את בבל. בבל loader. ואני אתקין פה איזשהו, בכוונה איזשהו פלאגין שנקרא, אני אלך עוד פעם, אני הולך עכשיו על הקיצון, אבל אני אסביר משהו, אתם תגידו, רגע, אני לא התקנתי את הפלאגין הזה, אבל בתוך הרבה, הרי פלאגינים בבבל זה אוסף של פריסטים. יכול להיות שיש לכם איזשהו פריסט, כי יש לכם איזשהו קונפיגורציה באפליקציה של החברה שאתם עובדים בה, שהוא בעצמו מאחורי הקלעים מתקין את המודול הזה. או עוד אלפי מודולים, בתוך בבבל יש הרבה מודולים, שאם נסתכל על הדוקומנטציה שלהם, הם הופכים את הקוד שלי ל-common.js. אני בכוונה הולך פה על הקיצון, ואני מתקין פלאגין, שזה התפקיד שלו, להפוך ESM מודול ל-common.js. ואני רק אראה לכם איך אני לוקח קוד כזה ואני מאבד את היכולת שלי. אז אני אתקין גם אותו, זה פה מינוס די, ונגדיר פה בבל נקודה קונפיג נקודה ג'ייסון, ונגיד לו בפלאגינס, להשתמש בפלאגינס שעכשיו התקנו, בוא נעשה webpack נקודה קונפיג נקודה ג'ייס, ושימו לב, אני מראה לכם שאני בעצם רואה פה איזושהי בעיה, והנה סיבה שבזכות זה שאני מכיר את Webpack, אני יכול לגלות דברים כאלה. אז נכון שCreate React App עושה לי את כל העבודה, אבל זה בדיוק הסיבה שאני רוצה להכיר את הטכנולוגיות שאני עובד איתן. אוקיי? זה לא שאני הולך לכתוב מחר רק את הקוד הזה, אבל אני רוצה להכיר את הטכנולוגיות. אז בואו נכתוב פה את הקונפיג הכי מינימלי כדי שנוכל להראות את זה. אז אני אעשה פה מודול, rules, ואני אעשה פה test. ל-JS5, ואני אגיד לו use בבל loader, ותשימו לב שאני לוקח את הבילד הזה, אני מריץ אותו, ואני עוד פעם נמצא ב, כמו שאתם רואים, אני נמצא עם קוד, אני אסגור את הכל, אני נמצא עם קוד שהוא ב-ES6 מודול, ESM מודול, סליחה, קוד שהוא אמור להיות פרפורמנס לחלוטין, ותשימו לב שאני יכול למצוא פה את רד ואת בלו, וזה לא כי אני עשיתי את זה ולא כי אני כתבתי, אלא כי אחד המודולים שאני משתמש בזה. ואתם צריכים להבין, זה יכול להיות, אתם יכולים לחפש את זה כבר מחר בטייפסקריפט שלכם, למשל אתם יכולים לראות ב-TS Config, זה יופיע כאן, אני נותן לכם איך זה נראה, זה אמור לראות ככה, target, compiler option, target, ובתוך target, אם אתם תראו את האפשרויות, סליחה, לא בטארגט, במודול, אחד מהם זה common.js. אז אם זה common.js אצלכם, או AMD, או אחד מהדברים האלה, וזה לא ESM modules, אתם יכולים כבר לחסוך את זה, או בבבל, פשוט ילכו לקונפיגורציה ותראו את כל הפריסטים והפלאגינים שאתם משתמשים, ותבדקו שהם לא הופכים את הקוד שלכם ל-ESM module. אז זה לגבי tree-shaking, עוד פעם, זה כלי שמגיע built-in, אבל צריך לשים לב שאנחנו משתמשים בו כמו שצריך, ואנחנו לא מאבדים אותו. אז זהו לגבי tree-shaking, ובואו נמשיך לחלק פרפורמנס לחלוטין, החלק הזה בעצם נמצא פה, בואו נעשה את הפליי, פרפורמנס. אז סליחה על השאלה, אבל מה קורה בריאקט אפ? מה הכוונה, מה קורה בריאקט אפ? אתה יכול להסביר קצת, לשאול את השאלה קצת יותר עמוק? בקריאת ריאקט אפ אני מבטיח לך שלא, אני מבטיח לך או לך שזה לא יקרה, אבל אם אתם
עוד פעם, במקום העבודה שלכם, אני מניח שיכול להיות לכם מקומות שיש שם TS Config או Babel Config, שם הייתי מחפש. אם הייתי משתמש בבית בקריאת React App, כנראה שגם פרפורמנס זה לא הדבר שהכי היה מעניין אותי. אז אני אומר לכם שאתם יכולים למצוא את זה למי שכבר עובד, ומי שבעתיד יעבוד וירצה למצוא איזשהו נקודות חולשה באפליקציות שבחברה שהוא עובד, וזה נותן לכם נקודה גבוהה, אז זה המקום. אוקיי, אז בואו נתקדם לפרפורמנס. אז אני שמתי, אם שמתם לב, אם ראיתם עד עכשיו, כל מה שעשינו עם Webpack, בסופו של דבר הוציא לי bundle.js. וזה קצת סותר את כל מה שאמרתי. רגע, יש פה שאלה אחת, לפני שאנחנו ממשיכים. What about package supporting? לא הבנתי את השאלה של נירית. את יכולה להסביר קצת? אני לא כל כך הבנתי את השאלה. תנסחי אותה ואני אענה עליה אחר כך. אז ככה, לגבי פרפורמנס. שמתם לב שבעצם כל הבילדים שעשיתי עד עכשיו, הם הוציאו לי הם הוציאו את האפליקציה שלי לבנדל.js, הם הוציאו אותה לקובץ אחד. ואם אתם זוכרים בהתחלה שדיברנו, אז אמרתי לכם שזה לא פרפורמנס לטעון את כל הקוד שלי לבנדל אחד, מהר מאוד זה יהיה 10 מגבייט, 20 מגבייט, זה יהיה ממש גדול. אז בעצם אני כאילו סתרתי את עצמי בנושא הזה, אז אני אראה לכם שבעצם Webpack כן מאפשר לפתור את הדבר הזה, הוא בעצם נותן לי כלי שנקרא code splitting. וcode splitting מתחלק לשני חלקים. אחד נקרא static ואחד נקרא dynamic. אז אני אתחיל רגע בcode splitting static, שזה בעצם הנפוץ ביותר, ואחר כך ניגע בדיינמיק. וcode splitting static בעצם מאפשר לי להגיד, מה שזה אומר, זה מאפשר לי להגיד ל-Webpack, תקשיב, יש דברים שהם למשל common, למשל מה הסבירות שריאקט או לודש התעדכנו באופן שבועי או יומי. זה לא קורה, הם מוצאים גרסאות אחת לכמה חודשים, אחת לכמה זמן. אז הייתי רוצה להגיד ל-Webpack, תקשיב, את React ואת כל הדברים תוציא החוצה לקובץ אחר. את הקודבייס שלי תייצא לבנדל, וגם בקודבייס שלי אולי הייתי רוצה לחלק את זה לכמה חלקים. אז זה האפשרות של סטטיק קוד בקוד ספליטינג, ואני אראה לכם דוגמה מאיזשהו מחקר שעשינו באפליקציה שלנו, כי הרי כל הדברים שאני מדבר איתכם פה זה דברים שהלכנו ועשינו אצלנו בחברה, ורצינו לשפר את הביצועים. אז מה שעשינו, לקחנו איזושהי אפליקציה קטנה ששוקלת 700 קילובייט, ופה אני מראה לכם ללא קוד ספליטינג. הטבלה הזאת מייצגת איזשהו מצב, שבו האפליקציה שלי היא איזשהו בנדל JS שכולל את כל הריאקט, כולל את כל הלודש ואת הכל ואת הקוד בייס, והיוזר שלי מגיע לדפדפן בשבוע הראשון, והוא טוען 700 קילובייט של קוד, שזה בעצם כל המיין JS שלי. עכשיו, מי שלא מכיר בדפדפן, כל עוד הבנדל לא משתנה, כל עוד הג'אבסקריפט לא משתנה, יש עליו איזשהו, בדרך כלל איזשהו הש, והדפדפן יודע לעשות קיישינג. זאת אומרת שבשבוע שלי, אם לא היינו משנים קוד, היוזר לא היה צריך להוריד אותו מחדש. זאת אומרת שבמהלך השבוע הראשון יכול להיות שהיוזר הגיע כמה פעמים לאפליקציה שלי, אבל הוא היה צריך להוריד רק 700 קילובייט. בשבוע השני, עשינו איזשהו תיקון של באג, והיוזר היה צריך להוריד עוד 20 קילובייט, אבל הוא לא הוריד 20 קילובייט, כי אנחנו עוזים את הכל לבנדל.js, והוא הוריד מחדש 720 קילובייט של קוד. אז זה כבר מראה לנו לאיזושהי בעיה. ובשבוע השלישי התקנתי איזשהו dependency קטן, והוא היה צריך להוריד 740 קילובייט של קוד. זאת אומרת שבמהלך שלושה שבועות, היוזר הוריד 2.1 מגבייט מהאפליקציה שלי. מה אני יכול לעשות? אז ב-Webpack 4 נכנס כחלק מהקונפיגורציה, אבל ב-Webpack 3, 2 ו-1 זה היה איזשהו פלאגין שנקרא Commons Chunk Plugin, ומה שהתפקיד של הדבר הזה זה בדיוק מה שאמרתי מקודם. אני רק אומר, הדוגמה הזאת זה ללא קוד ספליטינג. פה אני רוצה להכניס קוד ספליטינג סטטיק, זה קוד ספליטינג סטטיק, ומה שאני אומר לו זה בעצם תיצור מצב כזה. קח את כל הקוד בייס שלי וכן תייצא אותו לאיזשהו קובץ אחד שנקרא main.js, וקח את שאר ה-node modules שלי ותעביר אותם ל-vendors.js. אז מה שקרה כרגע זה שבשבוע הראשון כמובן הוא היה חייב להוריד 700 קילובייט, כי שום דבר לא השתנה. ובשבוע השני, בגלל ששינינו רק איזשהו באג בקוד בייס, הוא הוריד רק 220 קילובייט. אז התחלנו לראות שיפור, התחלנו לראות שיש משמעות לקוד ספליטינג הזה. בשבוע השלישי התקנתי את הדיפנסי בדיוק אותו הדבר, וראינו שהוא היה צריך להוריד 520 קילובייט. אז כבר אנחנו רואים שזה על 1.5 מגבייט של קוד, הוא היה צריך להוריד במהלך שלושת השבועות שהוא היה באפליקציה שלי. זה לא מספיק, ואפשר ללכת עם זה יותר רחוק, ולהגיד, אוקיי, אני מחלק את כל הספריות לחלקים קטנים, ובגלל שלדפדפן יש איזשהו קשינג, אז הוא ככה יזכור את כל הדברים האלה, ורק מה שהשתנה הוא יוריד. יוצא מצב שבשבוע הראשון היוזר מוריד 700 קילובייט, בשבוע השני רק 220, ובשבוע השלישי רק 20 קילובייט.
אבל אם שמתם לב, הקיצון הזה, פה לקחנו את זה קיצוני, הוא פוגע בבעיה אחרת, בעיה אחרת שדיברנו עליה, שבעצם אני מגדיל את כמויות בקשות הרשת. ככל שאני מגדיל את כמות בקשות הרשת, אני מעט את עצמי עוד פעם. אז השילוב בין השניים הזה, האמצע ביניהם, הוא לא מספיק טוב לנו, והבנו שאנחנו בבעיה, והתחלנו לשים שלושה רולים. אמרנו לעצמנו שג'אבסקריפט, הורדה והרצה שלו יקרה. וזו עוד נקודה חשובה. רשמתי פה execute. אתם יודעים שאם אני מביא ליוזר, אנחנו הראינו פה שאנחנו מביאים לו 700 קילובייט, אוקיי? שימו לב שפה אני אומר שהיוזר לוקח 700 קילובייט בשבוע הראשון, השני והשלישי. גם אם הוא לא היה מוריד את זה, כל פעם שהוא מגיע לאפליקציה שלי, שימו לב, חבר, הוא צריך להריץ את כל ה-700 קילובייט מחדש. לא משנה כמה פעם הוא נכנס לאפליקציה, כל פעם שהוא מגיע, הדפדפן פשוט לוקח את הקוד ומריץ שורה, שורה, שורה. אם אתם בכלל רוצים להסתכל על פרפורמנס, כל הנושא הזה הוא על פרפורמנס, אז אתם בטח אומרים שאתם כותבים איזשהו array map או array filter, אתם מסתכלים על ביצועים, או של n, או של n בריבוע, זה חשוב לכם. אז תבינו שכשאתם מדלברים 700 קילובייט של קוד ליוזר, ואולי יותר מגבייט או 2 מגבייט, הדפדפן הולך ומריץ את זה כל פעם מחדש. אז הבנו שגם הורדה וגם הרצה של JavaScript זה דבר מאוד מאוד יקר. אז מה שהחלטנו לעשות זה להסתכל על עוד נושא, להסתכל על ה-CSS. גם ה-CSS הורדה וה-execution שלו זה דבר מאוד יקר, וגם ה-network, גם הבקשות רשת זה דבר יקר. אז מה שהחלטנו לעשות באמת עם הדבר הזה, זה להציג לעצמנו איזשהו רף. אני באתי לצוות ואמרתי, חבר'ה, תקשיב, בואו נגיע למצב שאנחנו מרצים רק 200 קילובייט של JavaScript ב-initial. זאת אומרת, כשאני שולח ליוזר שלי את האפליקציה, אני רוצה להביא לו מקסימום של 200 קילובייט. ושימו לב, חבר'ה, הנושא שאנחנו מדברים עליו, זה האקסטרה של Webpack. זאת אומרת, נכון, אני יכול להשתמש בקריאת React App, וזה מגניב, אבל אני עדיין צריך לדעת עוד דברים כדי לשפר את הפיצועים של האפליקציה שלי. זה לא עוזר לי רק קריאת React App. ובואו נראה את זה. אז אני באמת רוצה לדלבר רק 200 קילובייט של קוד ליוזר, אני רוצה רק 100 קילובייט של CSS, מקסימום של 6 בקשות רשת, ואם אני ב-HTTP2, אז סלחתי לחבר'ה ואמרתי להם 20, אבל אנחנו לא ב-HTTP2. אז מה עשיתי? וכמובן שאני רוצה 90 קוד קוברג', ואני לא מדבר על טסטים, זה לא טסטים, זה לא ג'סט, אני רוצה לדלבר ליוזר רק 10% קוד לא בשימוש, זאת אומרת שהיוזר כשהוא מוריד את זה עם הפלאפון שלו, אם זה באפליקציה או אם זה במחשב, אני לא רוצה שהוא יוריד סתם קוד ויריץ אותו, אמרנו, הרצת קוד זה דבר מאוד מאוד יקר, אני רוצה כמה שפחות קוד. אז מה שעשינו זה השתמשנו בדיינמיק אימפורט, אוקיי? זה קוד ספליטינג, זה כבר סטנדרט היום בתעשייה, זה סטנדרט גם בספציפיקציה של ESM מודולס, אבל לא רק שהשתמשנו בזה, אני גם רוצה להראות לכם איך אני עושה measurement, איך אני מפעיל אפליקציה, ואני באמת מראה את השיפור של הביצועים של הדבר. אז בואו נעבור לקוד ונראה את זה. אז אני אחריף פה אפליקציה. כתבתי איזושהי אפליקציה מראש. אוקיי. אז לפני שאני אסביר על הקוד של האפליקציה הזאת, אני אריץ את זה רגע. בואו נראה בפקד ג'ייסון איזה סקריפטים שמתי פה. יאן סרבר. אז בואו נעשה, אתם יודעים מה, בואו נריץ פה יאן פרוד, ובואו נריץ את זה. אפילו לא יריץ את זה בתוך סרבר. קמפיין את האפליקציה. בואו נפעיל את זה. שימו לב שרץ את זה פרודקשן ברמה הכי אופטימלית. בואו נפעיל את זה. אז שימו לב, זו אפליקציה, אוקיי? אני קצת אגדיל פה את הקונסול, את האפליקציה. יש פה אפליקציה מאוד פשוטה, היא בוונילה JavaScript, אין פה React, אין פה Angular, אין פה שום ספרייה. יש פה שלושה ראוטים. בראוט השלישי יש פה איזשהו SVG D3 מטורף, אבל סתם, באמת, הוספתי אותו כדי שיהיה קצת נפח לאפליקציה. ותשימו לב שאני ירנן את האפליקציה הזאת, אני רוצה לקחת כלי שנקרא coverage, אצלי במק זה Command-Shift-P, סליחה, Command-Shift-P coverage. אוקיי, מי שבווינדו, אז אני לא מכיר את הקיצור, אבל אתם יכולים ללחוץ 3 נקודות, more tools, ולהגיע ל-coverage, אוקיי? ה-coverage, הכלי הזה, ברגע שאני מריץ את האפליקציה בו, אני יכול לראות כמה קוד מתוך האפליקציה שלי הוא בשימוש, וכמה קוד הוא לא בשימוש. זאת אומרת, אני דלברתי ליוזר שלי, Bundle.js, והקוד שלי בעצם מכיל 95 קוד שהוא לא בשימוש. זאת אומרת, רק 28% מהקוד שלי בשימוש, 71% של הקוד שלי לא בשימוש. אתם מבינים, חבר'ה, שנתתי פה, אני יכול לראות ממש, אני יכול לראות את הקוד שלא בשימוש. תשימו לב כמה קוד לא בשימוש, דלברתי לאפליקציה שלי, ותחשבו על זה בסקייל, תחשבו כמה קוד היוזר שלי צריך לקרוא עוד לפני שהוא בכלל הפעיל את האפליקציה, או נכנס לראוטים אחרים.
אז מה שאני רוצה להראות לכם, זה באפליקציה שלי, אני רק אראה לכם אותה טיפה, שנייה אחת נעבור עליה. יש פה איזו שאלה. It's almost impossible to use coverage in spa. לא כל כך הבנתי את מה שאתה אומר, אבל תכף אני אראה איך אפשר לעשות. בגדול אפשר, אבל תכף נראה את זה. אפשר, כמובן שיש לי את React וכמה דברים שאני מדלבר, אבל יש הרבה דברים שאני לא צריך לדלבר. אני כן יכול, אני יכול להגיד לך, אני מדבר לרועי ברקוביץ', הוא שאל שהוא אמר שזה כמעט בלתי אפשרי לעשות, להשתמש בקוברג' בסינגל פייג' אפליקיישן, אבל אני יכול להגיד לך שגם גיטלאב והרבה, אולי לא הבנתי את השאלה שלך, אולי אתה מתכוון שאני לא יכול להשתמש בכלי הזה, אולי לא הבנתי את השאלה, אז תחדד אותה. אבל מה שאני רוצה להראות לכם על החלק הזה, בנושא הזה, זה שיש לי פה שלושה כפתורים, והאפליקציה שלי היא בסך הכל סוג של לייזי. זאת אומרת, רק כשאני לוחץ על כפתור של About Button, אני אמור לטעון את ה-About, וכשאני לוחץ על כפתור Contact, אני אמור לטעון את ה-Contact. רגע. אוקיי, didn't ask, just saying. אוקיי, סבבה. אז מה שאני אעשה, אני, בעצם, מה שקורה באפליקציה שלי, בגלל שאני, אמנם אני עובר, אני רושם את זה כלייזי, אני בעצם רק כשאני לוחץ, אני טוען את הדף, אבל בגלל שאני משתמש בו באימפורט רגיל, אז אני בעצם טוען את הקוד הזה עוד לפני שאני בכלל צריך אותו. אז אני אשתיק רגע את הקוד הזה, ואני אחליף את הקוד הזה לדיינמיק אימפורט, ומה זה אומר דיינמיק אימפורט? אוקיי, אני תכף אראה עוד כלי, לרועי ברקוביץ', אני תכף מראה עוד כלי. אוקיי, זה רק כלי אחד שעזרנו להבין אותו, אני תכף אראה עוד כלי. אז אימפורט. אני משתמש פה באימפורט, דיינמיק אימפורט, וככה זה נראה, שימו לב, זה אימפורט שנראה כמו פונקציה. ואני עושה פה pages, ואני אביא את about, שימו לב שזה מחזיר promise, ובתוך הפרומיס הריזולב שלי זה המודול שלי, ואני פשוט אשתמש באותו קוד, אני רק אעשה את זה עם default, ולמה אני עושה פה default? כי אם תשימו לב page של about, הוא חושף export default, זו הסיבה. זו הסיבה. אני תכף אענה לך, רואי, אני תכף אראה לך עוד כלי. אני אראה עוד כלי, תכף. אני רק הופך את זה רגע לדיינמיק אימפורטס. אני גם אשתיק את זה פה. אני פה טוען את הפייג' של קונטקט, שזה הפייג' הכבד עם ה-D3. אז שימו לב מה עשיתי. השתקתי בעצם את שני האימפורטים האלה, ומה שעשיתי פה, השתמשתי בדיינמיק אימפורט בשביל about, ודיינמיק אימפורט בשביל קונטקט. אז בעצם השני פייג'ים האלה הם לא יטענו עד שאני לא, עד שאני לא בעצם יפעיל את הפייג'ים האלה. אז בואו נריץ עוד פעם את ים פרוד. אוקיי. ועכשיו אני יריץ את אותו אפליקציה, שימו לב, היינו ב-32% קוד בשימוש, 68% לא בשימוש, אני יריץ את אותה אפליקציה. ושימו לב, אתם כבר יכולים לראות את השיפור המשמעותי, 77% קוד הוא בשימוש, זה בעצם הקוד שהוא בשימוש, אני השתפרתי משמעותית, רק 5.4 קילובייט זה הקוד שבעצם בשימוש, רק 1.7 קילובייט לא בשימוש, ועוד פעם, בואו נגדיל את זה, צריך לשנות את קונטקט ל-about, בואו נראה, איפה? קונטקט, למה לשנות פה? מישהו יכול להגיד לי על מה הוא מדובר? על מה דין נומברג מדברת? הוא מדבר? לא משנה, לא כל כך הבנתי את השאלה, אבל אפשר כבר לראות ששיפרתי פה משמעותית את הקוד שאני לא משתמש בו, ואת הקוד שהאפליקציה שלי צריכה להיטען בשביל להיטען. אבל כמו שבעצם גם רועי אמר וגם לי, לא מספיק לי הקוד coverage, ואני לא מצליח באמת להבין מה שיפרתי ומה לא שיפרתי, אז אני רוצה להראות לכם כלי שנקרא performance, שזה עוד כלי שאני משתמש בו בדפדפן, כדי להבין מה השיפורים ומה הזמנים שצריכתי לשפר באמצעות דיינמיק אימפורט. אז בואו נמחק את זה, בואו נחזיר את זה רגע לקוד שהוא לא דיינמיק אימפורט, אני אחזור בכוונה לקוד הקודם. אוקיי, אז שימו לב, אני חוזר לקוד שהוא לא דיינמיק אימפורט, זה קוד שהוא רגיל, ואני מריץ הפעם בסביבת דב, ואני אריץ את זה גם בסביבת דב עבור הדיינמיק אימפורט, ונראה את השיפורים ואת השינויים. אז אני מריץ את זה בדב, ואני הולך לפה, ואני איתם רגע את האפליקציה מחדש, ואני מריץ את האפליקציה דרך הפרופיילר שלי. אז לוקח כמה שניות. אתם יכולים לראות שלקח 61 מיליסקנד להריץ את הסקריפטים כרגע, אוקיי? בשביל לטעון את ההום פייג', ההום פייג' שלי זה בסך הכל קצת טקסט, לקח 61 מיליסקנד. אז מה אומר לי
הכלי הזה נראה קצת מסובך, ובהתחלה לפחות גם אותי קצת הפחיד, אבל הכלי הזה באמת, באמת, באמת מאוד ברור. אז בואו נלך קצת ונתקרב פה. מה אומרים השורות האלה? השורות האלה, אני טיפה אתרחק פה, כי זה ממש קרוב, השורות האלה בעצם מייצגות את הכל סטאק, את הכל טרי שלי, את הכל סטאק של האפליקציה שלי. זאת אומרת, כל הפונקציות שנקראות. פה זה החלק של הרנדרינג, פה החלק שבעצם אני כבר לא עם מסך ריק. תשימו לב כמה קוד האפליקציה שלי התחילה לעשות אינבוקציות לפונקציה ועוד פונקציה ועוד פונקציה, בשביל להפעיל את האפליקציה שלי. ככל שאני ארד בכל סטאק, אני יכול להגיע פה לקפצים, אני יכול לראות במה אני משתמש, אני יכול לראות למשל שאני קורא פה קוד של D3, אתם רואים נקודה D, אני אזיז את זה עוד פעם בקצת גדול לי, בואו נוריד את זה, אוי, סגרתי את כל הפרפורמנס, סליחה, אני אריד את זה מחדש. רק רגע. אני אתקרב עוד פעם. וככל שאני אתקרב לדברים יותר עמוקים באפליקציה שלי, אני אפתח את הבאנל ואני יכול לראות שאני משתמש פה בכל מיני תוספות. הנה אפשר לראות פה D3, אתם רואים, אני טוען מלא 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 קוד, ואתם צריכים להבין שכל הקוד הזה הולך ועושה הסתמות של משתנים, ושם את עצמו במקומות שהקומפיילר צריך להכיר. הקוד הזה מאוד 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 יקר. אז דיברנו כאן בפרפורמנס, אם אני אתרחק עוד פעם, אז דיברנו על 75 מיליסקנד לטעון את האפליקציה שלנו, כשהיא ללא דיינמיק אימפורטס. בואו נחזיר את אותו כלי עם דיינמיק אימפורטס. אני אחזיר את הדיינמיק אימפורטס בחזרה. ואני אריץ את אותו כלי. אז רק רגע, זה כנראה לא עשה לי את הדבלופמנט, סליחה. מאו, טה-טה-טה-טה. אוקיי, אז כבר אפשר לראות שירדנו לשתי מיליסקנד של קוד, שזה משמעותית, משמעותית, משמעותית הרבה יותר מהר. ועוד פעם, אני מדבר באחוזים, בסקייל, אם האפליקציה שלי הייתה יותר גדולה, אז זה היה יותר מעניין, ואני יכול לראות שהכל סטאק שלי, הוא ממש ממש קטן, שימו לב, עד לרגע של הפיינטינג, של הרנדרינג, הרסתי פה אולי איזה כמה פונקציות, ובום, אני כבר בלייאאוט, כאילו אני כבר מצייר על הדף. אז הכלי הזה בעצם עזר לי להוכיח לעצמנו כמה הצלחתי לחסוך עם קוד ספליטינג, וכמה אני יכול לפתור. לגבי הנושא של coverage בקוד ספליטינג, אז אני בעצם לראות הכלי הזה של הדפדפן, לגבי רואי, לגבי השאלה שלך, אני מסכים שאם אני אולי יכול להריץ את זה עם dev, ועם סורס קוד להגיע קצת יותר לתוצאות, הרצון שלי הוא לא באמת ללכת ולהתחיל לתחקר איזה שורה, שורה, שורה היא לא בשימוש, הרצון שלנו היה להראות האם דיינמיק אימפורטס יכול להביא לי תועלת וכמה פרפורמנס אני משפר, ולכן גם השתמשנו ביוטיל הזה, כי רצינו לדבר בזמנים, רציתי להגיד בזמנים כמה זמן חסכתי מה-time to interactive. Time to interactive זה משהו מאוד מאוד חשוב היום בעולם הפרונט-אנד, זה כמה זמן מהר היוזר מקבל את האפליקציה שלי, ומה קורה איתה. עכשיו, מה שמעניין בנושא הזה, שאוקיי, חסכנו את הזמן של time to interactive, אבל אם תשימו לב בנטוורק, בזמן שאני אלך עכשיו ל-about, אז תשימו לב שבגלל שזה lazy loading, הוא טוען אותו עכשיו. ומה היה קורה אם, אני ב-localhost, אז זה מאוד מהיר, אבל מה היה קורה אם הייתי טוען את הפייג' הזה עם D3, שאני לא, רגע, זה לא רץ, כנראה זה בגלל הבאג של מישהו שרשם פה על ה-about וה-contact. pages contact, אוקיי, אז פה הבאג שלי. סליחה, לא ראיתי את זה מקודם, אז אני אריץ את זה עוד פעם. אבל מה היה קורה אם הייתי טוען את ה... טוב, אני לא יודע למה זה לא מראה את זה, אבל בסופו של דבר, מה שאני רוצה לדבר פה, זה שהחלק הזה, בעצם מביא לי את כל הקוד שלי בעצם בצורה לייזי. הוא כל פעם טוען אותו בצורה שהיא קורית אחר כך, אחרי הקלעים. אז איך אני בעצם פותר את הדבר הזה? רגע, יש פה איזשהו טייפו, בואו נסדר את זה. קונטקט דיפול, קונטקט. למה זה לא עובד? אוקיי, לא עשיתי פרוד, סליחה, לא רצתי פרוד. אני לא רצתי את ה-Webpack. אני תכף אענה לשאלה בצ'אט, רק שנייה. אז בואו נטען עוד פעם, אז שימו לב עוד פעם בנטוורק, והנה, עכשיו זה יעבוד. אז תשימו לב שעכשיו זה עוד פעם טען את זה, אבל אתם יכולים לראות שהוא טוען לי פה את D3, והוא טוען לי קבצים, והדבר הזה יכול לקחת זמן. אז מה היה קורה אם הייתי בפרודקשן, נותן ליוזר את הום ומבקש ממנו לטעון את קונטקט, הייתי בעצם מוריד את הביצוע. אז זה מוביל אותי לשקף הבא, וגם למה שנכתב בצ'אט פה. אז בעצם Webpack מביא לי כלים כמו Prefetch ו-Preload, שבעצם מה שאומר Prefetch
זה אומר לוויפק, תקשיב, בזמן שאתה באיידל, בזמן שאתה טענת כבר את האפליקציה, בזמן שהאפליקציה הזאת רצה, אוקיי? נגיד אם היוזר טען אותו, כרגע אתה לא עושה שום דבר בנטוורק, לך תתחיל להביא את קונטקט ולך תביא את אבאוט. יש פה בצ'אט משהו שרשמו, אני מסכים, תשתמש ב-React 16 פלוס, אתה יכול לשמש בלייזי וסספנס, אז זה בדיוק, בדיוק מה שרשמתי בשקף הבא. אז כמובן שגם React מאפשר לעשות לייזי וסספנס, וגם מי שמשתמש באנגולר כבר רואה בראוטר שלו, הוא יכול לראות שיש שם לייזי לודינג, והיום הם הפכו את זה ממש לסינטקס הזה, לסינטקס של דיינמיק אימפורט. ובסופו של דבר, עוד פעם, מה שאני מנסה להסביר בסופו של דבר, זה שיש 1001 דברים לשפר את הפרפורמנס ואת הביצועים שלנו ולחקור, וכן צריך להכיר את הכלים. נכון שקריאט ריאקטאפ עושה את זה בשבילנו, אבל זו הסיבה שאני לא רוצה להסתמך על הכלים האלה, אני רוצה להשתמש בהם. אני רוצה להכיר את הטכנולוגיות לפני כן, וזהו, זה בעצם מראה לנו איך אנחנו משפרים ביצועים עם דיינמיק אימפורטס. אם יש לכם שאלות, אז כמובן, אולי זה הזמן, אם יש שאלות, אם יש לנו זמן. יש לנו זמן, נראה לי כן, בהחלט יש לנו זמן. השאלה שלי, רגע, שניונת. שאלה, אם לתת לכולם זה, אם מישהו רוצה ספציפית לעלות לשידור, אז לכתוב לי פה בצ'אט ואני אפתח אותו, אחפש אותו ואני אפתח אותו. אני רוצה לשמוע, להגיד שאלה, לשאול שאלה בקול. לגבי, שאלו לגבי המצגת. אוקיי, קודם כל זה יהיה אונליין, אני אשתף אותה, אני אשתף אותה אחר כך. אז עוד פעם, לקראת סיום, אני עוד פעם אגיד שבאמת, הכלים האלה וכל מה שהראינו פה, לא יכלתי להיכנס אליהם ממש לעומק, אבל אני כן רוצה שתכירו את הכלי של פרפורמנס, אני כן רוצה אל תפחדו לגעת בו, זה כלי שאני יכול להגיד לכם שאני מאוד פחדתי ממנו, זה בסך הכל כלי שמראה לי פה את הכל, כלי מראה לי זמנים, אל תפחדו להיכנס לקאבריג', אל תפחדו להיכנס לדברים האלה, אל תפחדו גם להשתמש בקוד ספיטינג בפרודקשן, זה דבר שמשתמשים בו, כמו שרועי אמר, גם בריאקט יש לנו API, יש את זה גם באנגולר, גם בוויו, זאת אומרת, אני אמנם דיברתי על ריאקט, כי אני משתמש יותר בריאקט ביום-יום, אני גם מכיר את האנגולר והכל, אבל אתם יכולים לקחת את זה לכל טכנולוגיה, גם לוויו, גם לאנגולר, גם לריאקט, לכל ספרייה שאתם תשתמשו, וזהו, אני שמח, מקווה שנהנתם ולמדתם היום. כן. לידור היה מדהים, היה ממש ממש מעניין. אנחנו, ברגע שנסיים את השידור, אני כבר אטפל בעניין של ההקלטה. יש פה איזושהי שאלה. אתה רואה אותה, לידור? אני לא רואה שאלות, אני לא רואה פה שאלות, אני רואה תודה, אבל אני באמת מעריך את זה. כן, יש פה איזו שאלה, איך הגעת לרמה של לזכור את כל הסינטקס של הקונפיגורציות בעל פה? גם לי זה עבר בראש, האמת. האמת, אני מאוד מאוד אוהב וויפק, אז אני עוד פעם, פה הראיתי חלק מהדברים, אבל אני מאוד מאוד אוהב את הדבר הזה, אז אני נמצא בו הרבה. זה כמו שאתם מכירים את כל הסינטקס של ריאקט בעל פה. אבל אני מאוד מאוד אוהב את הדברים האלה, פשוט לקרוא, לשבת, לקרוא דוקומנטציות, אני מאוד ממליץ לכם לקרוא המון המון. אני חוץ מלקרוא מאמרים במדיום ולראות קורסים, שזה דבר שאני מאוד עושה עד היום, אני כמה שנים בתחום ואני עד היום רואה קורסים, אפילו באתרים כמו יודמי, פלורלסייט וכאלה. אני גם יושב וקורא דוקומנטציות. אני יכול להגיד לכם שדוקומנטציה בהתחלה, להגיד לכם את זה עכשיו זה נשמע קצת מתעשה, אבל אני יכול להגיד לכם שאני בעצמי, שאמרו כל הזמן לי, תקרא דוקומנטציה, תקרא דוקומנטציה. אם תשבו באמת תקראו, תראו שהיא באמת מעניינת, ויש שם הרבה הרבה חומר, והרבה הרבה מידע. הרבה מהדברים שאני אומר פה, זה דברים שכתובים בדוקומנטציה של וויפק, וזה לא היה מפוזר ברשת. אז זו הסיבה שאני יודע את כל הסינטקס בעל פה. עוד שאלות? יש פה איזו שאלה, האם אפשר לשלב את זה עם מיניפיי? כן, זה בדיוק אותו הדבר, מיניפיי זה, יש פלאגין, יש גם פלאגין, יש גם לודר, ובדיוק כמו שאמרתי, תשקלו איפה לשים כל דבר, מישהו פה אמר, למה לא לשים את ה-CSS כפלאגין, אז כנראה שאולי הייתי שם פלאגין של CSS, אבל עוד פעם, זה כבר לשיקולכם, פשוט פלאגין, כמו שאמרתי, ירוץ ברמת הבילד, ולודר ירוץ ברמת הקובץ. יופי, יש עוד איזושהי שאלות, או ש... אוקיי, מעולה. כמו שאתם יודעים, אתם יכולים לשאול גם שאלות, לא יודע, להעביר שאלות בטוויטר וכאלה, אז אני תמיד זמין בטוויטר. מעולה. טוב, אז לידור, המון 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 תודה. תודה לכם, תודה שבאתם ושהייתם, זה היה באמת כיף, עיניים. תודה לכולם, בעיניים להכיר, ככה מרחוק. וזהו, תודה רבה. יופי, תודה, שערב מקסים לכולם. ביי ביי. ביי ביי.